זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. יש לנו המון דברים לעסוק בהם היום. ועדת חוקה, דינו דברים מאוד קשים בין חברי הכנסת, אבל החוק להגבלת ההפגנות עבר לקריאה שנייה או שלישית במליאה. אנחנו נעקוב, אם תתחדש המליאה, אנחנו כמובן נעבור לשם. גם על מחאות שעדיין מתקיימות גם בשעה הזאת מול הכנסת, גם על תמונות שראינו אתמול של החברה החרדית. נדבר עם פרשן חרדי שיסביר לנו את התמונות הללו שראינו, מסיבות וכו', וכמובן הערכות המשטרה. וגם בתוכנית הזו, החל מהיום, נשוחח כל יום עם בן משפחה או חבר שאיבדו את היקר להם מכל בגלל הקורונה. נשמע להתמודדות, נשמע את התחושות הקשות, כדי שנבין יותר מה זה הדבר הזה, ולמה אנחנו גם לא רואים אותה מספיק. אז הנה כאן זה יהיה כל יום. שלום לארי גלהר. אהלן, שלום. מה העניינים? נכון, בזה. איך עבר, כן, אנחנו עם מסכות. כל מי שלא מדבר עם מסכה בשידור, כמובן. איך עבר יום כיפור? מצוין, מצוין. כן? כן. איך התפללת ככה? כן, כן. גם ראיתי כמה חיילים באו למניין בסוף זה. כאילו היה לי מול הבית. בחוץ אבל. כן, במרפסת של השכן. יש לו בית כנסת ליד הבית, אבל עשה בתול בבית. כאילו בית כנסת זה עכשיו מחוץ לזה. אז יש מרפסת גדולה ושמרו מרחק ולפי ההנחיות וכל הדבר הזה. וגם הגיעו חיילים לתפילת נעילה וזה. וזה תמיד מרגש כזה. זה היה מדהים. פתאום הג'יפ הצבאי כזה. הקפידו אצלכם על ההנחיות? כן, כן, האמת שכולם היו עם מסכה לאורך כל הזה. רחוקים. כולל, כן, כולל מרחק, כולל על אף. כן, צריך להגיד. היה אחד, שניים אולי שככה ראיתי שתוך כדי לא, אבל זה, תשמע, כאילו, אנחנו מדברים זה פה, נקרא הקפדה. אנחנו מדברים פה על מיליונים, ואני שונא לעשות ההשוואה בין תפילות למחאות. אנחנו מדברים פה על מיליונים, והרוב לקח אחריות, כלומר, הבין את הצורך, הבין את השעה הקשה, ולקח אחריות על החיים שלו ושל כולנו. חד משמעית, זאת אומרת, ראינו את זה גם בעובדה שאנשים התפללו בחוץ, וגם מי שלא התפלל בחוץ והתפלל בתוך בית כנסת, אז עשה את זה, אני לא מדבר על החריגים שהיו, אבל עשה את זה במרווח, ואת יודעת, הרבה פעמים זה גם חלק שהם בני משפחה, שהם, את יודעת, נמצאים, היו יחד, או גרו, שהם גרים באותו מקום וכאלה, זאת אומרת, בסוף, אבל המון חיבורים של אנשים שאנחנו יודעים שגם ביום-יום הם מתחברים, או יש איזה משהו בדינמיקה שם, גם אם יש סגר, כי את יודעת, זה שכנים, זה פה, זה שם. ולכן אני חושב שלפחות מהתחושה שלי, את יודעת, גם ממה שראיתי, גם ממה שחוויתי, אני חושב שאנשים הקפידו ושמרו. טוב, אנחנו נדע עוד שבוע, שבוע וחצי. נכון. עוד רשמים, דברים שאתה רוצה להגיד ככה לפני שמתחילים? תשמעי, היה טור מעניין, כוכבת הימין, או בעוד שערה אחרי זה, ראיתי שקצת, היה איזה כתב אישום נגדך או משהו כזה, לא הכתב אישום של... לא, לא כתב אישום. הכתב אישום הגדול של קלמן נגד זה. לא כתב אישום, תראה. לא חמה גם תחת כוכבת הימין, אז זה בוא מעניין. מה אני אומר? תשמע. ברור. קודם כל, תגידי, בשביל מה אני סייד כבול, אם לא כדי גם... כל התחרות הזאת של בין עיתונאי ללא עיתונאי, קודם כל, זה נראה לי הזוי לחלוטין, זה דבילי לחלוטין. אנחנו אנשי תקשורת, אני מגישה כאן, מגישה גם בגלי ישראל. אגב, מעולם לא התיימרתי להיות איזה עיתונאית, תחקירי. לא, אני מגישה ברדיו ובטלוויזיה. זה הדבר הראשון. ואתה יודע, הכי הזוי שלפי התיאוריה הזאת, נניח סתם שם שעולה לי גליקמן, אורינה מצליח, הם עיתונאים. של, אתה יודע, התחום הקדוש הזה שקלמן, קלמן מצהיר שזה כאילו התחום הקדוש הזה? אז בוא, בוא, לא הייתי מתהדרת שאתה חולק אותו עם עוד כמה אנשים כאלה שמייל עיתונאים, כן? אבל הם לוקחים הודעות דוברות של כל מיני ארגונים ומדבררים אותם קדימה, או שהם אפילו מהנדסים מציאות הרבה פעמים. מה זה אפילו? זה קורה כמעט כל יום. אז לא הייתי מתהדרת. ולתוכן הדברים, לכנות אנשי ימין, לקחתם באיזושהי הכללה, התיאורים הבזויים שם, גידולי פרא, וכלומניקים, ושוליים של תקשורת הימין, מה אני אגיד לך? זה בזוי, זה שפל, זה משהו שלא עושים. אני חושבת שלאורך זמן קלמן יצטער על הדבר הזה. וכן, אני כעסתי על זה. במהלך כל השבוע, אני אומרת לך את זה, במהלך כל השבוע לא התייחסתי לקלמן אפילו פעם אחת. אבל שאלתי שאלה, ואני אמשיך לשאול את השאלה הזאת, וזה התחיל עם כנרת בראשי, עורכת הדין בראשי, שסיפרה, דיווח. זה ככה הדיווח. אגב, עד עכשיו לא שמעתי הכחשה. שאלת שקד פנתה לעיתונאי שמעון ריקלין, שהיום בשעה 7 בערב הוא גם ירחיב, הוא יספר את הצד שלו, וניסתה לחבר בינו לבין מנדלבית היועמ"ש. ואז עולה אצלי ברדוגו בשידור ביום חמישי,
ואומר שבכירים בימינה ניסו לחבר בין עיתונאים לבין מנדלבליט. עד עכשיו אין התייחסות של אנשי ימינה, של אילת שקד, שום דבר. לא ראיתי הכחשות, לא ראיתי התייחסויות, שזה מדהים בעיניי. וקלמן לא מתייחס לזה, הוא מעלים את הנושא הזה לגמרי. אז תשמע, זה פשוט לא הגיוני. עכשיו, הוא לקח שם ציטוטים, הציטוט שלי למשל זה ציוץ שצייצתי, הוא השמיד חצי ציוץ. בחצי הראשון אמרתי, לא מעניין אותי מקורות של עיתונאים, קלמן ידבר עם מי שהוא רוצה, וכל עיתונאי ידבר עם מי שהוא רוצה, שיפגש עם כולם. אבל אחרי זה כתבתי שהסיפור הגדול הוא, זה היחסים בין פוליטיקאים לבין מנדלבליט, והניסיון להפגיש את עיתונאים. לזה הוא לא מתייחס, וזה הגרוע פה. תראי, אני קראתי חלק מהטור, ואני אפילו לא, אני לא הייתי צריך את ההתייחסות כדי להבין את האירוע, אבל אני רוצה לשאול, דווקא כמי שמביאה את תפיסת הרוח החדשה של עיתונות בישראל, שאומרת, אנחנו לא מסתכלים דרך הפריזמה שעד היום הרגלתם אותנו להסתכל דרכה. איך את רואה את אדם כמו קלמן, שהתחקירים שלו מספרים לנו את כתב האישום הכי גדול נגד המערכת נכון. המושחתת, שפשוט באה וכרגע מאשימה את נתניהו, והוא הולך על הקורבן ומאשים את הקורבן. מה יש בציונות הדתית? שפתאום כאילו לא מבין את סיפור המשחק, רגע, יש פה שני גושים שצד אחד חובד בצד השני, בלי דמוקרטיה, בלי ערכים, בלי שום כללי משחק מקובלים. הוא מספר לנו את כל הדבר הזה, ובסופו של דבר... אז אתה לוקח אותי לנושא אחר, זה גם מתייחס לטור הקודם שלו, ואני מתייחס לזה ככה בפרספקטיבה אחרת, לדעתי, וזו הביקורת שלי על הטור שלו ושל אחרים, ושוב, לא אכפת לי מקורות, לא אכפת לי כלום, שדברו עם מי שהם רוצים. ואני לא רומזת שהוא נפגש עם מנדלבליט או דיבר איתו, זה לא מעניין אותי מי הוא דיבר. אבל זה עוד יותר מפתיע בעיניי, כי אם אתה מביא את התחקירים המעולים, אגב, על השופטים וכו' וכו', ניגודי עניינים, הרי אם נתניהו ילך לעסקה, ואני נגד זה, אז בעצם אנחנו לא נדע מה קורה בתקשורת, בפרקליטות, ביועמ"שייה, בבית המשפט, לא נדע כלום. הכל ייסגר, כי נתניהו קבל את העסקת טיעון, יערה זרד, אני התכוונתי לשאול, האם הציונות הדתית במקרה המייצג הזה היא קצת האישה עמוקה, או שהאהבתה לישראל הראשונה היא כל כך גדולה שהיא מוכנה לשלם את המחירים של זה, או שהיא שבויית קונספציה של התרבות הארגונית שבה היא עובדת כל כך הרבה שנים. לא כל הציונות הדתית. ברור, אנחנו נפריד. חלקים ממנה, ויש איזושהי אליטה, חלקים ממנה, יש שם איזשהו סוג של קניעה, זו לדעתי קניעה, וזו הביקורת הבונה שלי על המאמר, גם שלו, גם של חגי סגל וכו'. עכשיו, תשמע, מה שמדהים בסיפור הזה, שבאופן מסתורי, כן, באופן נניח לא מכוון, כל מי שלקח קלמן, זה אנשים שלו, בטור שלו, זה אנשים שלא מזוהים עם הציונות הדתית, אולי, אתה יודע, ריקלין וברדוגו גדלו בציונות הדתית, אבל לא באופן זה... כללי היום הם לא מייצגים מסכים. את הציונות הדתית. אוקיי. ואתה רואה שם את החלוקה הבוטה, על סף אפילו הגזענות, בוא נגיד ככה, חלוקה הבוטה הזו, אתה אומר, אתם לא, מה זה לא זועק לשמיים שיש פה ציונות דתית מול ציבור מסורתי חילוני, שעד היום אין לו מספיק ייצוג בתקשורת הימין. הציבור המסורתי, ובכלל בתקשורת הכללית, ציבור המסורתי נעדר מהתקשורת הכללית, וזה מה שהכי חורה לי בסיפור הזה. מה אתה רוצה, שכולם יהיו עיתונאים גדולים כמו קלמן, ונמשיך לא לשמוע את הקול של הציבור הכי גדול במדינת ישראל, הציבור המסורתי? אנחנו לא שומעים את הקול הזה, במשך שנים לא שמענו אותו. אברמוביץ', רינה מצליח, הם עיתונאים. אנחנו שוליים, אנחנו כלומניקים, גדולי פרא. לזה, בעת הזאת אני אומרת, אין מכילה. בעת הזאת, מאוד מכיס אותי החלוקה הזאת שהוא עשה, לא באופן אישי, בכלל, כל תקשורת הימין, ועכשיו כל הקרע הזה. ושוב אני אומרת, לא התייחסתי לקלמן בכל השבוע האחרון, לא אמרתי מילה על קלמן, לא אכפת לי מהמקורות שלו. ואני לא רומזת שהוא נפגש או לא נפגש. אני מדברת על הפוליטיקאים שניסו, ואני יודעת, על מקרים, גם ברדוג אמר אצלי, גם כנר בראשי, לחבר, בכירים בימינה, בין מנדלבליט לבין עיתונאים. תסבירו לי את הקשר הזה, אני רוצה לדעת מה זה הקשר הזה. עד לכאן. על כאלה דברים אומרים ניכרים דברי אמת. עכשיו אנחנו רוצים לעבור באמת להערכות המשטרתית. ניצב משנה אתי שמוקלר גניס. קצינת אגם, מחוז שי. שלום לך. שלום. ושמחים לארח אותך כאן באולפן, תודה שהגעת אלינו. בואי תספרי לנו על הערכות המשטרה בימים אלה. טוב, אז המשטרה בימים הללו, כפי שאתם רואים, פועלת וערוכה באופן מאוד מאוד נרחב, אגב, בכל חלקי המדינה. שוטרים פועלים ימים, לילות, שבתות, חגים. אני מניחה שכולכם פוגשים אותם, גם במחסומים, נכון. גם במקומות של ריכוזי קהל. אנחנו מתעסקים לא מעט עם סוגיית הגבלות התנועה, עם האכיפה, עם האיסורים השונים, כאשר בסופו של דבר, באמת המטרה שלנו היא לצמצם את כל מה שקורה היום בעניין המגפה הזו.
אנחנו לא מעט רואים בזה גם אחריות אישית שנמצאת אצל הציבור. אנחנו, אמנם השוטרים פועלים ועושים המון בחלקים שלהם, ולא רק, אלא משרדים שונים ונוספים, כפי שכולנו יודעים במדינה ובממשלה, אבל בסופו של עניין אנחנו נדרש לזה, או נדרשת לזה התערבות של הציבור והאחריות והערבות האישית של כל אחד ואחת מאיתנו. בסופו של עניין, כאשר אנחנו נדע לשמור על הכללים, על הריחוק, על עטיית המסכות, למנוע את ההתקהלויות הללו, בסופו של דבר רק זה מה שימנע את המשך שרשרת ההדבקות. עכשיו, אני רואה מחסומים, אני נוסעת על כביש אחד לירושלים כל יום, לפעמים בכלל לא עוצרים השוטרים, לפעמים יש מחסום ארוך ארוך, שואלים איזו שאלה, אומרים להם, אני בדרך להפגנה, או אני בדרך לעבודה וכו', ונותנים להם לנסוע. ולפעמים אני עומדת שעה בפקק, ואני שואלת את עצמי, למה? וזה לא אשמתם של השוטרים. השוטרי השטח עושים עבודת קודש, אבל בכל זאת. אני בהחלט מבינה אותך. תראה, אחד מאמצעי הפיקוח של משטרת ישראל, זה באמצעות המחסומים. באמצעות המחסומים, אנחנו יכולים לשלוט על התנועה ועל המעברים. אנחנו לא בודקים רכב רכב, אנחנו בודקים בדיקות מדגמיות, אחד כן, שניים לא וכן הלאה. אז למה? לא אחת חשיבות המחסומים, אנחנו בהם מאתרים חולים ומבודדים שמפרים את אותם כללים, וצריך להבין שההפרה הזו יש לה משמעות. האנשים הללו מדביקים אחרים, האנשים הללו מגיעים למקומות שהם לא צריכים להגיע אליהם. והאנשים והשוטרים שניצבים שם בודקים, ובהחלט אנחנו נותנים שם כנסות, ואנחנו עוצרים את האנשים. בכביש 6 את מצפה לעצור מישהו שהוא חולה קורונה, כשאתם נגיד שמים מחסום בכביש 6? בכביש 1, אני לא ראיתי בכביש 6 גם. או שזה יותר, אתם רוצים לשדר משהו לציבור, לא שווה לצאת מהבית כרגע, בואו, אולי זה פחות נעים להגיד את זה, אבל לא צריך להיות בחוץ, ואם בחוץ, אז יש פקק. אז בואו נגיד כך, יש את ההגבלות, ואנחנו צריכים להישמע להגבלות. בסופו של עניין, אנשים צריכים להבין שהיום כדי לצאת מהבית, הם צריכים לצאת למטרה חיונית. אם הם צריכים ללכת לרופא, או למקום עבודה חיוני, או למרכולית וכדומה, אלה הסיבות שאנשים, אם הם לא צריכים לצאת, שישארו בבתים לטובת כולם. וכן, אנחנו נעמוד בכביש אחד, וכן, אנחנו לפני תקופה, ואולי המחסומים הם לא כל כך נוחים לאף אחד מאיתנו לעמוד בהם, אבל צריכים להבין שבסוף יש למחסומים הללו סיבות וגם הישגים, שבהם אנחנו מונעים מאנשים שלא צריכים לצאת מהבית, לצאת. אז נכון, לא כל אדם, אבל אנחנו עושים עד כמה שניתן כדי להפיק את המיטב. את יכולה להצביע לי על מגזר מסוים שיותר מפר או יותר מקיים את ההנחיות? כי אני רואה בתקשורת, תשמע, זו שאלה חשובה, אני רואה בתקשורת, חובטים במגזר הזה, חובטים במגזר הזה. תראו, יש המון, לא אנקוב במגזר זה או אחר, אני לא חושבת שזה נכון. אני כן אגיד שיש הפרות, בקשת עוד רחבה, ואיכן שיש הפרות בוטות, אנחנו שם. אנחנו לא מגיעים לכל אכיפה נקודתית, הלוואי ויכולנו לשים שוטר בכל מקום, בכל עיר, בכל מגזר כפי שהגדרת, בכל מקום רגיש זה או אחר, אבל איננו יכולים, כפי שאתם מבינים, יחד עם זאת, איפה שיש, לצורך העניין, הפרות בוטות יותר, וגם אם זה במגזרים שונים או בערים שונות, אנחנו נהיה שם. אנחנו נהיה שם, אנחנו נגיע לשם, אנחנו נטפל שם, כי בסופו של עניין אנחנו מנסים להסביר לציבור. אגב, אולי זאת גם מילה שאפשר לומר אותה, ראשי הרשויות איתנו בחוויה. אנחנו יד ביד עם הציבור, עם הגבאים של בתי הכנסת, עם האחרים שנמצאים במרכזים שפותחים שלא לצורך. בכל המקומות הללו אנחנו רותמים את הציבור, אנחנו מבינים שבסוף המאמץ הוא מאמץ משותף של כולם. אבל הציבור מצא תרגיל, ראיתי גם אפילו עסקים שפותחים, שמים שלט הפגנה, ואף אחד לא יכול להתעסק איתם, הפגנה. תראי, יערה, להתחכם איתנו, לרמות אותנו, אפשר. נכון? אפשר. בסוף כולם צריכים להבין, אף אחד לא מרמה אותנו, לא את משטרת ישראל, זה לא עניין של לרמות את משטרת ישראל. עם הנגיף לא ניתן להתחכם. עם המחלה אי אפשר להתחכם. ברגע שאתה תיפגע ממנה, אף אחד לא יעזור לך. לא זה שהצלחת לרמות את משטרת ישראל, זה מה שיעזור לך. בסוף אתה, כאזרח, צריך לגלות אחריות ציבורית לשכן שלך, למרכז שאליו אתה הולך, לחנות שאליה אתה פונה. זאת האחריות האישית שלך. אין לנו כוונה. בכל זאת, בהפגנות אני רואה, ראיתי אפילו היום סרטונים, מפגנים מחוץ לכנסת, ראיתי גם את השיירות בדרך לכאן, של הדגלים השחורים ואחרים. בסופו של דבר הם מתעמתים עם שוטרים, והם הרבה פעמים בלי מסכה, חלקם, לא כולם, ואתם ידיכם גבולות, אתם לא יכולים לעשות כלום, כי מותר להם על פי החוק להפגין. מותר להם להפגין, ואנחנו לא נמנע את הזכות הזו, כי זו זכות שקיימת.
אבל יחד עם זאת, הדוגמה של השיירת שנתת היום, שיצאה מנתניה, אגב, ועלתה לכיוון ירושלים, אז בהתחלה השיירה של כלי הרכב נסעה באין מפריע, ולא נגרמה שום הפרעה לתנועה, והיא נסעה בנתיב הימני והכל היה בסדר, וכאשר ראש הטור החליט שהוא עושה עצירות פתאומיות, או לחילופי נוסע על 10 קמ"ש, באופן מיידי, משטרת ישראל עצרה את ראש הטור, כנסה אותו כפי שמותר לנו על פי החוקים, והמשכנו הלאה. תראו, משטרת ישראל עושה מה שמותר לה ומה שהיא מחויבת על פי החוק. איננו יכולים להמציא דברים אחרים. ואתם... אסור לכם עכשיו לאכוף בהפגנות. לא. זה לא עניין שאסור לנו לאכוף בהפגנות. מותר לנו, והם צריכים להישמע על הריחוק של 2 מטר ועטיית המסכות. זאת אומרת, אם במחאה יש, עטיית מסכה זה ברור, אבל אם יש, נגיד, מרחק בין כמה מפגינים של אין 2 מטר, אז אתם גם על זה קונסים. בהחלט. בהחלט, ונעשו כנסות. את קצינת אגם, אתם גוף של אכיפה, והשאלה אם לא, ככה, אם אני מנסה קצת להגיד את מה שיערה אמרה, אם לא עולה בכם התחושה מהאינטראקציה שלכם עם הציבור, שהוא מרגיש שאת יודעת, למפגינים יש משהו אחד ולהם יש משהו אחר, ולכן אתם רואים שם איזושהי התרופפות בהתנהגות של אותן קבוצות. אני לא כך הצלחתי להבין מה... האם יש קבוצות שאתם נתקלים בהן, שיש חלה שם התרופפות באכיפה שלהם עצמם, בגלל אותם מפגינים שהם רואים? זאת אומרת, האם זה משהו שפגשתם אותו, את הטיעון הזה, את הנרטיב הזה, את ההתמודדות הזאת מול אוכלוסיות קטנות? הוא קיים באמירה של למה לא מותר ולי אסור. בסופו של דבר... כולם נדרשים, כולם, בין אם זה בהפגנה. ואתם ראיתם שזה הוביל להתרופפות שם? את יכולה להעריך שזה הוביל להתרופפות בקרב ציבורים מסוים עם הנרטיב הזה? אני לא יכולה להעיד כאן באופן מוחלט שזה הביא להתרופפות. תחושה? גם אני חושבת שלא כדאי להתבסס על פי תחושות. בסופו של דבר, תחושה היא דבר מאוד מאוד סובייקטיבי, וכל אחד חש... זה התחושה המקצועית. לחלוטין. אבל שוב, אני חוזרת, לא ניתן להתמודד עם תחושות, אני גם חושבת שזה לא נכון. בסוף האחריות של אותו מפגין, והאחריות של אותו יוצא אדם לקניות, ואותו מתפלל בבית הכנסת או באשר הוא, על כולם מוטלת אותה אחריות אישית. וזה מה שאנחנו מצפים, וזה מה שאנחנו רוצים לראות. משטרת ישראל תמשיך לעשות את עבודתה, כי אין ברירה ואין מנוס מדרך אחרת. אבל בכל זאת הסגר הזה הוא לא כמו הסגר הקודם, שהיה יותר אדוק. גם מבחינתכם, כלומר, אנשים נוסעים... תראה, אם את מדברת על הגל הראשון, כן. אז הגל הראשון היה סגר שונה. כן. והגל שאנחנו מדברים עליו כרגע, שמדברים עליו בענייני גלים, שהוא לכאורה כבר הגל השלישי, אז הוא סגר שונה במתווה מהודק. אבל עדיין, אני מזכירה לכולם, גם בסגר הראשון וגם בסגר הנוכחי, שהיציאה מהבתים היא למטרה חיונית. ואנשים צריכים להבין את זה. אין לצאת כי בא לי לטייל, אין לצאת כי בא לי עכשיו ללכת לחוף הים. יש לך מטרה חיונית, ואני באמת מצפה שהציבור והאזרחים יבינו את זה. בסוף זה טובת כולנו. משטרת ישראל יש לה מספיק כוח אדם, אני מניחה שיש בבידוד, יש חולים. מה זה מניחה? אני יודעת שיש בבידוד, יש חולים. גם במשטרת ישראל יש לא מעט חולים, יש מבודדים, ועדיין, אגב, זה... שאלה שהיא טובה, כי באמת גם אנחנו עכשיו מתמודדים עם התקופה הזו של שוטרים ותחלואה כזו או אחרת, ולכן שוטרים עובדים קשה יותר. מה, יותר שעות גם. מפעילים מערך מתנדבים, עובדים שלדים? מערך, נכון. אנחנו גם פועלים 12 שעות. יש מקומות שאנשים באמת עובדים שעות על גבי שעות, וכאשר שוטר נאלץ להיכנס לבידוד שלא מתוכנן ומקבל הודעה, אז ברור לכם שזה בא על חשבון אחר. שהיה אמור להיות בחופשה, או לחילופין שהיה צריך לצאת, והוא נאלץ לפעמים להישאר ולהירתם לתוך המאמץ הזה. אבל כולנו, כמו כל המדינה, בתוך המאמץ הלאומי הזה, וגם אנחנו פועלים הרבה בתוך המשטרה, בכל הסוגיה של הרציפות התפקודית, יש לא מעט הנחיות איך אנחנו פועלים בתוך המשרדים שלנו, ביציאה החוצה, גם אצלנו. אנחנו לא שונים, אנחנו רואים בזה חשיבות, כי בסוף אנחנו נמצאים שם בקצה, ברחוב, בחוץ, כדי לתת את המענה הזה, ואנחנו לא רואים שום דרך אחרת להיות חלק. מפקד תחנת מוריה, שגם פיקד על המחאות בבלפור, נמצא חולה קורונה, יש לכם כבר הנחה מאיפה, לפי החקירה שעשיתם, מאיפה הוא נדבק? לא. אין לי יכולה, אין לי, כן. אבל נעשות חקירות, כי אני דיברתי עם סגן השר קיש השבוע בראיון, והוא אמר שיש כמה עשרות, לפי הנתונים שלהם, כמה עשרות חולים שהיו במחאות בירושלים. נכון, היו במחאות, אני מניחה שהיו חולים, אבל להצביע עכשיו על איזושהי הדבקה נקודתית, אינני יכולה לתת את התשובה.
אנחנו, יש שם, אני רואה כל שבוע עצורים ומשתחררים מיד על אלימות שוטרים, מישהי שריססה באיזשהו גז או פלפל או מדמיע שוטר, הייתי לפני שבועיים. יש התקדמות עם הדבר, אנחנו לא שומעים על זה כלום עם מה קורה עם אותם עצורים בתקשורת, כתבי אישום. תראו, כל העצורים למעשה, ישנם עצורים שנכנסים משוחררים, ישנם עצורים שנעצרים ל-24, ליותר. נתון הכתבי אישום עכשיו, הוא לא נמצא בידיי כדי לתת לך את התשובות הללו, אבל כל חקירה נעשית באופן יסודי, מקצועי, על ידי החוקרים, אם וכאשר עולה הצורך של כתבי האישום. אז בוודאי שכן. אגב, באופן די כללי, כתבי אישום, גם בסוגיית הקורונה, קיימים. מעבר לקנס של ה-5,000, יש לכם איזה שהם כלים? לא. כלומר, אם מישהו מפר בידוד, 5,000 שקלים, אבל אין כתב אישום, אין היום... לא, יש עניין אין... שלמשל, אם פתחת עסק פעם ראשונה, פעם שנייה ופעם שלישית, אז את יכולה להיכנס פעם ראשונה. אפשר לתת לך פעם שנייה, ואת יכולה גם להביא אותו לשימוע, ולאחריו בוודאי. כתב אישום, בוודאי שיש דרך להמשיך. אבל השאלה היא כאילו, אם לא שמענו מהמשטרה, בקשה לכלים נוספים, כי הכלי של ה-5,000 שקל הוא כלי אחד, שמענו כל מיני טענות לכאן ולכאן בדיוק על מידת היעילות שלו, ולא שמענו מהמשטרה הצעות אופרטיביות לכלים שונים. למה? לכלים שונים נוספים מעבר ל... תראה, משטרת ישראל פועלת באכיפה של כנסות, ויש כנסות, אתם מכירים אותם, של 500, של 1,000, של 5,000. יש אפשרות למשטרת ישראל גם לחקור, לעצור ולהגיש כתבי אישום, וגם זה קיים. לאו דווקא אדם שהתהלך ללא מסכה וסרב, אנחנו נסתפק בדוח. אם הוא נהג באלימות כלפי אותו שוטר, הרי ברור לכולם שלאו דווקא זה יסתפק. לא, אבל אלימות זה כבר עניין אחר, זה כמו כל דבר, כל למעט. אבל זה משהו שהתחיל לחלוטין, אבל זה משהו שהתחיל. וגם לגבי בעל עסק שמצפצף פעם ראשונה, פעם שנייה ופעם שלישית על החוק, אין מנוס מלהמשיך הלאה. אנחנו לא שמחים לקחת את זה לקיצון, אבל שיהיה משהו מאוד ברור. משטרת ישראל לא תעמוד בחיבוק ידיים כאשר אנשים לא נשמעים לחוק או באופן בוטה יותר מצפצפים על החוק. בסוף בשביל זה אנחנו קיימים. אין עוד הצעות אופרטיביות. יש לך גם שר בעניין הזה וממשלה שאין... לא, יש דרגים מקצועיים שיעלו לשר ויגידו לו, אנחנו מבינים שהאכיפה צריכה להיות כך וכך, וזו פעולה שיכולה להציג יותר ולגרום... אבל יש לא מעט, ארי, יש, נכון? יש לא מעט כלים, ואנחנו משתמשים בכל הכלים שיש בידי משטרת ישראל. ניצב משנה אתי שמוקלר גניץ, קצינת אגם מחוז שי, תודה רבה שהגעתנו לאולפן. ותודה גם לכל השוטרים והשוטרות שעושים עבודת קודש מדי יום, צריך להגיד, בשטח רואים אותם, הם עובדים קשה, יש לפעמים הנחיות קצת מבלבלות מהפיקוד ומהממשלה, אבל השוטרים עושים עבודת קודש, אין מה להגיד. תודה רבה. תודה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו חברים, אנחנו רוצים לדבר קצת על מה שראינו בחברה החרדית. שלום לישראל כהן. שלום. פרשן פוליטי כל ברמה. שלום, שלום כל האורחים. ישראל, בוא נדבר על התמונות שראינו. ראינו סרטונים של בני ישיבות חוגגים אתמול בערב. מה, אתה יודע, באמצע כל השיח על הקורונה וכל מה שאנחנו חווים כרגע. תראי, האמת, הדברים... רגע, ישראל, אתה מקוטע לנו, ישראל, תשפר עמדה כי אתה מקוטע לנו. אני אומר שחלק מהסרטונים צריך לעשות קצת הבדל בין אלו שרואים בהם אנשים בלי ריחוק חברתי, בלי מסכות, שזו בעיה כמובן בפני עצמה, לבין סרטונים שבהם נראו בחורי ישיבה כשהם רוקדים וחוגגים 40 יום אחרי שהם סיימו את מתווה הקפסולות, שבחלק מהמקומות עבד. שוב, לא בכל המקומות, ואנחנו רואים הרבה פרסומים על מתווה קפסולות שקרס, בחלק מהישיבות זה עבד. ודווקא הסרטונים זה משם. בחורים ש-40 יום לא יצאו ממתחם הישיבה, ובעצם היו בתוך קפסולות מבודדים, עם ההורים שלהם, הם, מה שנקרא, הם דיברו מסביב, מעבר לגדר, ולכן זה קצת יצא מהקשרו, לפחות חלק מהסרטונים. שוב, אני מדגיש, אני לא מכחיש את מה שהיה ואת הבעיות, והיו גם סרטונים שבהם נראו קהל מצטופף, בלי מסכות, בלי ריחוק חברתי, ויש אכן בעיה. אבל אנחנו רואים את התמונות עכשיו, ישראל, אני אומרת לך, אני שומרת על הכבוד של כל, גם החברה החרדית וגם החברה הערבית וגם החברה הכללית, תמיד, אבל התמונות הן מזעזעות בתקופת קורונה, מזעזעות.
הן מזעזעות, בגלל שיש הרבה מאוד פער בגל הזה, בגל השני, בין החברה החרדית, או לפחות חלקה, לבין כלל החברה הישראלית. בואי נלך לגל הראשון. לגל הראשון של הקורונה, כל גדולי הרבנים התגייסו באמת להגיד שצריך בידוד וריחוק חברתי ומסכות, ולא רק זה, אלא גם באמת הקפידו על תפילה בבית. גדולי ראשי הישיבות התפללו בבית. מה שקרה זה בגל השני, ופה נוצר איזשהו פיצול בין הציבור החרדי לשאר החברה הישראלית, שני דברים. דבר אחד זה בקיץ, העובדה שהעולם הישיבות לא פעל, זה גרם להרבה מאוד נושרים, תלמידי ישיבות שכביכול היו צריכים להמשיך במסלול רגיל, ופתאום העובדה שלא היו מקומות לימודים, הפכו אותם חלקם, עזבי, לא עניין זה דתיים או חילונים, העניין הוא אנשים צעירים שידרדרו לסמים ולמעגלי קסמים שליליים שעד עכשיו מאות שעד עכשיו הם לא יוצאים מהם. ואז האדמו"רים וראשי הישיבות אמרו, תראו, יש לנו פה סכנה רוחנית גם, ויש לנו גם את הסכנה הפיזית, צריך לאזן ביניהם. שוב, אני לא נכנס כרגע מי צודק, יש גם בתוך הגישות הללו יש מה שנקרא תתי גישות ויש מחלוקות ולא כל רב, ולא ניכנס פה עכשיו לשם של כל חצר וכל קהילה או ישיבה. אבל בגדול היו חלק מהרבנים ששוב, קשה להסביר את זה, אבל שעשו איזשהו מדרג. דבר שני, נקודה שנייה שהייתה זה, שבציבור החרדי נכון שהמגפה משתוללת בגל השני, אבל לפחות בינתיים, אפשר להגיד בחסדי שמיים, לא מאוד בחולים הקשים ולא בנפטרים. אני יודע, כי אני סבא שלי, אני עצמי סבא שלי נפטר בגל הראשון של הקורונה, כן. ונפטרו מאות חרדים, סביבות בין ה-200 ל-250 חרדים בגל הראשון. ובגל השני, המספרים הרבה יותר נמוכים, וגם של החלות הקשות. טוב, אנחנו לא רוצים עוד שבועיים להגיע לקטסטרופה. נכון, נכון, אני מסכים איתך. אנחנו באמת שאלת המפתח. גוף אחד בסוף. נכון, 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 לא רק זה, גם יש פה שאלה אחרת, איפה האחריות ההדדית, איפה הערבות לכלל, אבל אין ספק שאני מסביר את העניין הזה, שלכן הדחיפות של המנהיגים, או הדחיפות של, נקרא לזה, העסקנים, או של הציבור, היא פחות משמעותית ממה שהיה בפסח בגל הראשון. כן, ארי, שאלה שלך. ישראל, השאלה היא בסוף, אנחנו הצגת את זה בלי בעצם אולי בלי לצאת עם זה מהארון עד הסוף, אבל בעצם שיש פה, יש פה חסידויות, חצרות, שחושבות שבעצם, או סבורות שהם, היה להם חיסון עדר, אפשר להתמודד עם זה, זה לא כזה נורא, בעיות הרוחניות יותר קשות וכדומה. נכון. האם אנחנו נראה בשמחת תורה הבאה עלינו לטובה אוטוטו, נראה שם את הטישים, ריקודים ואת כל הדברים האלה, ארי, או שהם ינסו למצוא איזשהו שאלת פתרון. השאלות, שאלת השאלות. אני חושב שמה שגם ראש הממשלה נתניהו עשה שיחה עם האדמו"ר מבעלז, גם השר דרעי היה בוויז'ניץ, זאת אומרת, כן, יש פה ניסיון, מה שנקרא, לקחת את המגזר החרדי אחורה ולעצור פה. תראה, הימים שאנחנו לא מסמנו לעשות מדרג בתוך הימים הנוראים, מה יותר חשוב, מה יותר פחות, הרי צדיקים גדולים אמרו ששמחת תורה זה העיקר, זה ה גיבה שאליה מגיעים בסוף, אבל ראש השנה ויום כיפור אין ספק שעם ישראל כולו ביקש להתפלל, ואת זה לפחות עברנו. עכשיו, אני אישית חושב, אני רואה איזושהי, לפחות בחלק מהחצרות שדיברת עליהן, שהן מיליטנטיות בנושא הזה, שכן איזושהי ירידה, ואומרים, לא נעשה צמחות בית השואבה, ודאי לא באותו סדר גודל, אולי במקומות פתוחים, וגם על שמחת תורה יש סימני שאלה. אני רק יכול להגיד לך שהערב, למשל, בכמה מהחצרות שדיברת עליהן, אמורות להתקיים ישיבות בנושא הזה בדיוק. אנחנו לא יודעים מה ההחלטה תתקבל. יכול שההחלטה תהיה באמת ללכת ראש בראש, ואז נראה את המשטרה נכנסת בשמחת את השואבה בחצר פלונית, או בישיבה אלמונית, וזה יביא לחיכוך שוב של דת ומדינה, חרדים וחילונים. יכול להיות שאנחנו נראה פה איזושהי הורדת ראש, אפילו זמנית. טוב. מה שכן זה, שרגע, ארי, אתה שכחת רק דבר אחד, שאחרי שמחת תורה יש את תחילת זמן חורף, שזה משהו לא פחות חשוב. ישראל, אתה מסכים איתי אבל לסיום, ככה שגם בשביל הנראות, עדיף שהמסיבות האלה, גם מי שהיו בקפסולות, לא יהיו, פשוט בשביל הנראות, כי לא כולם מבינים, ולא כולם מחפשים את הפרשנות. נכון, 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 אבל יערה צריך להבין, ויכול להיות שאנחנו אשמים, גם אנשי התקשורת, ויכול להיות שאלו שצילמו את הסרטונים. תראי, תלמידי ישיבה שהיו 40 יום בקפסולה, ולרובם אין אפילו לא טלפון כשר, הם לא חושבים איך זה נראה
באותו רגע בבועת הטוויטר, או אחר כך אפילו לא בבועה, אלא בפריים טיים הטלוויזיוני. והם עושים את שלהם ורוקדים. אבל בסופו של דבר אני מסכים איתך שהתמונות שיוצאות הן לא טובות, לא טובות לא לתדמית של המגזר, לא טובות בכלל. ישראל, יש לכם אחריות מאוד גדולה. גם, נכון. לא, לא רק הרבנים, לא רק המובילי הציבור אצלכם, גם לאנשי התקשורת, אחריות גדולה, ואנחנו בנפשנו וכולנו גוף אחד, הציבור הישראלי. נכון. תודה. ישראל כהן, פרשן פוליטיקול ברמה. תודה. אנחנו רוצים לעבור בשיחת זום לנעמה בורשטיין, שלום. ערב טוב. נעמה, קודם כל, משתתפת מעומק ליבי בצערכם, אימך נפטרה מהקורונה. ספרי לנו על, על מסע האיסורים הזה שעברתם. וואו. תשמעי, אני... הסיפור הזה התחיל לפני חודשיים, שכמובן אז המודעות הייתה אחרת. חופש גדול, מטיילים, אין מה להגיד. משפחה נורמלית יצאה לטיול, סבתא מאושרת, אוהבת לטייל עם הנכדים. אף אחד לא חשב שזה מה שיקרה. שבוע לאחר מכן היא כבר הייתה במיון, שבועיים לאחר מכן היא כבר הייתה מורדמת ומונשמת, ומשם עוד חמישה שבועות ארוכים שהייתה מונשמת ומורדמת, ואנחנו היינו בתפילות ובתקווה שהיא תצא מזה, כי בסדר, קורונה, ויוצאים מזה. ולצערנו, אנחנו רואים את התמונות, ניכר שהיא הייתה שמחה, אוהבת חיים, היא גם רוכבת על סוסים, זאת אומרת, היא נראית... אישה שעבדת חיים, אישה צעירה ורוחה. אני באופן אישי חשבתי שעד 120 זה קצר מדי בשבילה, והיא בטח תעבור את זה. אני אמנתי שהיא שתתה ממעיין הנאורים, ושהיא באמת תחיה עד 120, וזה היה בלתי נתפס. היא באמת אישה שאוהבת לטייל ולראות את הארץ ואת העולם, אישה בריאה. לא נטלה שום כדורים, כל יום ב5:30 בבוקר עושה הליכה, אוכלת נכון. וואו. כל מה שאפשר להגיד אדם בריא, ושמח וחי טוב. תגידי, ובשבועות האלה, או בימים האלה אחרי שגיליתם, בעצם אחרי שהיא יצאה חיובית לקורונה, אז מה היה, מה לאחר מכן? איך אתם מתמודדים כמשפחה? זה התחיל דווקא כמוגדרה חולה קל בתחילה, אבל ההידרדרות הייתה ממש מהירה, ומהרגע ש... כאילו מיום ליום היא התחילה להתקשות ביותר ויותר בנשימה, עד שהיא כבר לא יכלה יותר לנשום, והריאות שלה פשוט לא עמדו בזה, ואמרו לנו שצריכים להרדים אותה. ונגיד שוב, את אמרת, היא הייתה בריאה, עושה הליכות, לא נעשה כדורים. כן, דברים בתמונות, אישה מטיילת, אישה בריאה, נהנת מהחיים, לא עוצרת לרגע, פעם לנכד הזה, פעם לנכדה הזו, עוזרת לכל מי שאפשר לעזור, אם זה חתונה, בר מצווה, שבעה וכולי, רק רוצה לעזור, רק רוצה לתת, רק רוצה להכין, רק רוצה להיות בעשייה. בחיים לא ראיתי את האישה הזאת, לא יושבת, לא נחה, כל הזמן בעשייה. וזה פשוט עצוב, אני ממש חשבתי שהיא שתתה ממהר הנאורים, ופשוט... אנחנו רואים כמה היא הייתה שמחה. הייתה שמחה, נהנתה איתנו. אני עדיין מחכה שהיא תיכנס בדלת, אני כל הזמן מסתכלת, אולי היא בדרך להיכנס. מה יש לך לומר לכל האנשים שאומרים, אין קורונה, קורונה זה איזשהו עניין פוליטי שמשתמשים בו, אנשים שלא מקפידים על ההנחיות? תשמעי, זה גם מקומם אותי. אבל במישור האישי, אני אומרת, תיכנסו, תנסו להגיע לאיזשהו בית חולים, תראו מה הולך שם. אני, אמא שלי הייתה מורדמת ומונשמת, ראיתי אותה פעם אחת, האחים שלי הלכו כמובן וניסו כמה שיותר לראות אותה, אבל כל פעם זה 10 דקות, שתבינו, כל פעם שהולכים לבקר, זה 10 דקות וזהו, וזה כל כך קשה, ולהיות במחלקות האלה זה מאוד, בלתי נסבל פשוט, זה נורא קשה להיות שם. אני אומרת, מי שלא מאמין, שפשוט ילך למחלקת קורונה ושיראה בעיניים. אני ראיתי בעיניים איך אמא שלי תוך שבועיים מאישה פעילה, פשוט אישה, הלכה, זהו. זה לא יאומן הדבר הזה. ואני חושבת שגם כל אלו שצקצקו והתאבטו ולא האמינו וכן האמינו, היום הם כבר מבינים והיום הם כבר מאמינים. כי אני חושבת שזה כבר לא המספרים שראינו בהתחלה. היום זה כבר ממש מדרון חלקלק וזה... באמת מפחיד, אנחנו עלולים להגיע.
ותשמרו על עצמכם. חבר'ה, תשימו מסכות, תעטו מסכות, תשמרו על רחוק. אנחנו, באמת, אני עברתי פה ברחוב, אני רואה אנשים בלי מסכות. אני לא מבינה, אני לא מבינה איפה אנשים חושבים שהם נמצאים. כן, אנחנו באמת משתתפים בצערך, אימך שושנה גיאת, זיכרונה לברכה, שלא תדעו עוד צער, ותודה שגם הלקוחות הנפשיים להתראיין ולדבר על זה ולהעביר את המסר לציבור. אמן, תודה לכם, ובאמת נורא חשוב להעלות את ההסברה בנושא הזה. בשורות טובות לכולנו. נעמה בורשטיין, תודה. תודה, שנה טובה. שנה טובה. טוב, אז כמו שאמרתי, אנחנו נראיין כאן מדי יום באמת את האנשים שאיבדו את היקר להם מכל, כי צריך להכיר את הפנים. ארי, אם היה פה לא עלינו טילים או פיגוע כל יום, ואמר את זה ראש ממשלה נתניהו באחד הישיבות ממשלה, זה דלף לתקשורת, שהוא אמר איזה משפט, אם היה פה פיגוע שכל יום נרצחים 30 יהודים, ישראלים, אז לא היינו מתנהגים כמו שאנחנו מתנהגים עכשיו. כל המריבות הפוליטיות, והוא מושך לכאן, והוא מושך לכאן, ויושב ראש ועדת הקורונה, והמפגינים, ו... אתה יודע, כל אחד מתייחס לזה כאילו שהוא התנהלות פוליטית. רבק, אנחנו מגיעים לעשרות נפטרים ביום. הוא צודק. אני חושב שבגל הראשון, כמובן, הממשלה עלתה לאיזשהו מסלול נכון וטוב, זאת אומרת, מול האזרחים, הצליחה לדבר איתם ולייצר את האמון הזה שהוביל לתוצאות שראינו אז. אלא שמהרגע שסיימנו את הגל הראשון, התחיל פה, כמו שתיארת, איזשהו טירוף מערכות שבאמת כל... ועד עכשיו, כל אחד מהצדדים... סליחה, לוקח את זה למקום שלו, וצריך להגיד, זה לא רק כל אחד מהצדדים, זה בעיקר צד אחד. כי יש צד של אופוזיציה, ויש צד של קואליציה. קואליציה אמורה לתת את התפקוד שלה, אופוזיציה אמורה כרגע, בשעת משבר חירום, להיות לצידה. ככה זה עובד, זה הסיסטם, ככה הקונספט בנוי. ואנחנו כרגע רואים פה אופוזיציה שאנחנו מכירים מימי מלחמות ותקופות קשות, שבהם בעצם האופוזיציה מורידה הכל מסדר היום, נכון? גם אם ראש הממשלה, אנחנו זוכרים, היה רק נוסע לחול, אז היא מורידה הצעות לאי סדר וכל מיני דברים שעשויים להביך אותו, כי הוא בשליחות מדינית. האלמנט הזה, הערך הזה, עבד לחלוטין, ובמקרה הזה יש אופוזיציה שהיא איבדה אותו לחלוטין, היא רמסה אותו, היא לקחה את כל מה שיכול להיות... עזוב אופוזיציה, יש לך שר משפטים שבמוצא שבת מתראיין ואומר, מאשים את החברה החרדית והחברה הערבית. אני רוצה להגיד לך שדווקא כאילו אני מתייחס לזה כאל איזושהי פליטת פה של ניסנקורן, לא איזה, לא איזה משהו יותר מדי משמעותי. אבל אני חושב שזו פליטת פה שמשקפת נרטיב, שאנחנו יודעים שהוא חי בו, אולי לא נרטיב של ניסנקורן אישית, אבל נרטיב של הסביבה שהוא כרגע חי בה. ונכון, ובמקרה של אופוזיציה, זה עוד יותר חמור על אנשים שהם בקואליציה והם עושים אופוזיציה מתוך הקואליציה. זה בכלל משהו שהוא... בלתי נתפס. אבל יש פה כאלה שעושים את זה, וזה לא רק, זה לא רק האופוזיציה הפוליטית, זה גם האופוזיציה המשפטית, שהיא בכלל לא אמורה להיות אופוזיציה. שחקן מלא, שחקן פוליטי. אבל מנדלבליט והחבורה שמה. זה פשוט רק לראות את זה. אין צעד שהם לא מקשים על הממשלה כדי לייצר פה עוד משהו שבסוף, כן, יוביל לאנרכיה. אלה המילים. טוב, אנחנו נחזור לדבר על מנדלבליט עוד. דוקטור שירן בורד, מומחית בבריאות הציבור וקידום בריאות, ראש החוג לתואר שני במנהל מערכות בריאות באקדמית עמק ישראל, שלום. שלום, צהריים טובים. טוב, אז בואי נדבר ככה על איך שאת רואה את ההשלכות של הסגר הזה. אני חושבת שכשאנחנו מסתכלים על ההשלכות של הסגר, אנחנו חייבים להבין שיש פה הרבה מאוד השלכות שהן לא רק התחלואה בקורונה. עכשיו, חשוב לי מאוד מאוד להדגיש שיש מגפה. הרבה פעמים שיוצאים בתקשורת נגד הסגר, זה נשמע כאילו מכחישים את המגפה. חד וחלק לא. יש פה מגפה, יש פה תחלואה, יש חולים קשים. יש תמותה. אבל אסור לנו להסתכל על הקורונה רק כמגפה ויראלית. יש פה הרבה מעבר, יש היבטים אחרים שאנחנו חייבים להתייחס אליהם במקביל, כמו למשל המגפה החברתית הגדולה, שמעמיקה פה פערים חברתיים, שמעמיקה את אי השוויון, שפוגעת באוכלוסיות שסובלות מבעיות נפשיות, שמעמיקה חרדה ודיכאון, ומשאירה ילדים ובני נוער בבית מול המחשב, וגורמת לבעיות של תזונה ופעילות גופנית, שאנחנו גם עליהם נשלם בעתיד מחיר כבד בבריאות. אז מה הברירה שלנו?
מה? כלומר, מה הברירה שלנו? אנחנו חייבים להתמודד גם עם זה, וגם עם הקורונה, זאת אומרת, אין ברירה, זה... ברור, אבל כשמסתכלים בהסתכלות מערכתית ומראש מבינים שיש לנו פה מכלול שלם להתמודד איתו, ולא איזה בעיה נקודתית רק של מגפה, שהיא לא קטנה, שוב, אני לא מזלזלת ולא מצמצמת, אבל כשמסתכלים על זה כמכלול, כשמסתכלים על כל ההיבטים ביחד, אז אנחנו מבינים שאנחנו צריכים לטווח ארוך ללמוד להתמודד עם, עם הקורונה, לבנות את ההתמודדות שלנו כהתמודדות לטווח ארוך. הרי אנחנו לא נשאיר עכשיו אנשים בבית במשך שנה. נכון. אנחנו לא נשאיר אנשים בבית עד שיהיה חיסון או עד שתהיה תרופה. נכון? נכון. ולכן אנחנו חייבים להצליח ולמצוא את הדרכים, למשל, כלל בסיס, לאסור התקהלויות. אוקיי? התקהלויות, ובעיקר התקהלויות בחללים סגורים, אנחנו יודעים שהן משפיעות ממש לרעה, מעודדות הדבקה ומעודדות התפשטות. זאת הגבלה שאנחנו יכולים להגיד לציבור, לאורך זמן רב, לאורך טווח ארוך, לצערנו הרב, לא יוכלו להיות התקהלויות בחללים סגורים. אוקיי, זו הגבלה שקיימת, אוקיי. בבית בזמן הזה. כן, זו הגבלה שקיימת. זאת אומרת, לא סגר, אלא רק הגבלות יותר מחמירות לגבי התקהלויות וכו'? נכון. אבל הגענו לרמת תחלואה, ואני מדברת עם המון מומחים מדי יום, וכולם אומרים, רובם אומרים, שברמת התחלואה הזו, כל מדינה בעולם הייתה הולכת לסגר. תראי, קשה לי לענות מה מדינות אחרות יעשו, אנחנו... נראה, התחלואה בעוד מדינות עולה, ועוד מעט אנחנו נראה מה מדינות אחרות יעשו. על פי מחקרים ועל פי הספרות, סגר הוא לא תמיד פתרון, הוא לפעמים אפילו עושה יותר נזק מתועלת בהיבטים מסוימים, גם בהיבטים של התמודדות עם התחלואה. ולכן אין שום ספק שצריך למצוא דרך של התמודדות, אבל דרך שבסופו של דבר האוכלוסייה בישראל תוכל לחיות איתה. וחלק גדול מההתמודדות הזאת זה באמת המסכות, וזה באמת השמירה על מרחק, וזה באמת המניעת התקהלויות, ואין שום ספק שיש חשיבות אדירה לסולידריות החברתית ולאכפתיות שלנו, אחד כלפי השני, ולא חס וחלילה להאשמה של מגזר כזה או אחר, אבל אנחנו בסופו של יום צריכים להצליח לצעוד עם הקורונה לטווח ארוך, ולהתמודד בצורה שתאפשר גם קידום בריאות של אוכלוסיות, שסובלות ממחלות, וגם כאלה שעלולות לסבול בעתיד כתוצאה מהדברים שלנו. תגידי, מה המסר שלך לציבור הישראלי, גם בתנאים של הסגר? כלומר, הבנתי את העמדה שלך, אבל גם בתנאים האלה של ה-500 מטר... קודם כל, בהינתן כן. זה שיש סגר, המסר הראשון שלי הוא לציית לסגר. זה שאני לא חושבת שזה מה שצריך לעשות עכשיו, זה לא אומר שאני קוראת לאף אחד להפר אותו. הדבר הראשון שצריך לעשות, זה לציית, כי אחרת יהיה פה קרס. ברור. כל עוד יש סגר, לציית לסגר, למלא את ההוראות, לעמוד מאחורי הכללים, לא להתקהל, לא לעקוף, לא לחפש דרכים לרמות, לעשות את זה כמו שצריך, וכשיוצאים החוצה למרחק המותר, לפעילויות המותרות, להקפיד מאוד על מסכה, על שמירת מרחק, לא להתקהל, לא להיפגש בתוך בתים סגורים עם בני משפחה שהם לא מהמשפחה הגרעינית. כן, ובכל זאת, אבל אחד כלפי השני, על זה שאלתי. את מבחינת הסולידריות החברתית? כן, כן, כן. עשינו לאחרונה מחקר במכללת עמק יזרעאל. כן. וראינו, זה היה מחקר בקרב בני 60 ומעלה, והנתונים נאספו בסגר הראשון. ומה שראינו זה שאחד הדברים העיקריים שסייעו בהתמודדות עם החרדה ועם הדיכאון ועם המצב הנפשי, זה התמיכה החברתית. אז אם אני צריכה להגיד מסר של התמודדות והתנהגות אחד עם השני, אז המסר הגדול הוא תמיכה חברתית, תשאלו את השכנים מה שלומכם, אם יש להם שכנים מבוגרים, אם מישהו צריך עזרה, אם מישהו צריך עזרה בקניות, גם בני המשפחה, אמנם אפשר להיפגש, אפשר להרים טלפון, אפשר להיפגש בזום, אפשר למצוא דרכים, לתת לאנשים הרגשה, שאנחנו ביחד למרות המרחק הפיזי. אז הנה, אני אומרת למי שצופה בנו ומאזין לנו, אני אומרת, לכל אדם יש בחיים, אדם מבוגר, אם זה שכן, אם זה בן משפחה. קחו לכם שניים, שלושה, שאתם איתם כל הזמן, בטלפון, אם אפשר לעשות משלוח פרחים, אם אפשר לדאוג לקניות, קחו לכם שניים, שלושה, לכל אחד מאיתנו. זה ממש האחריות של כל אחד מאיתנו. זה מסר. זה מציל חיים, ממש. זה הקשה הזאת, בדיוק.
בדיוק. דוקטור שירן בורד, מומחית בבריאות הציבור וקידום בריאות, ראש החוג לתואר שני במנהל מערכות בריאות האקדמית, עמק ישראל, תודה. בשמחה רבה, ערב טוב. ארי, יש לנו עוד כמה דקות לסיום השעה הזאת, אנחנו חוזרים לשעה השנייה, עוד יש לנו הרבה על מה מדבר, בעיקר בתחום הפוליטי, והזכרת את מנבלית עוד מרחיב בנושא, אבל אני רוצה לשאול אותך דווקא על הערבות ההדדית, כי אני מרגישה, ואני אומרת את זה כבר הרבה זמן, שמשהו נעלם לנו, התפוגג לנו. היה את זה בגל הראשון, בטח במלחמות ישראל, ראינו את זה בצוק איתן, מלחמות לפני זה, איזושהי ערבות הדתית, כאילו הרגשנו גוף אחד, אפילו כמו כולנו אגרוף אחד, הנה אגרוף, כולנו ביחד, ועכשיו בגל השני זה כל אחד לעצמו, ולפעמים אני רואה את היוזמות דווקא מהקהילה, הנה עכשיו התארגנו כמה חברים ליוזמה של בניית סוכה בקהילה, כל אחד לשכן שלו עזרה בבניית סוכה, אבל זה לא קיים, בטח לא מלמעלה. היוזמה באה ותמשיך להגיע מלמטה, זה אני לא יודע גם כמה זה המקום של הלמעלה, בטח לא בתקופה כזאת, אבל כן. למטה אני חושב שהיא באה והיא קורית, והיא גם תקרה עוד יותר בגדול, תראה, אני חושב שצריך בכוכבית קטנה להוסיף. אנחנו עדיין לא חווים את המספרים שאנחנו מדברים עליהם, נדמה לי אמרת 49 הרוגים אתמול, נכון? זאת אומרת, אנחנו מדברים פה במספרים שאנחנו עדיין לא, האזרח הישראלי עדיין לא חווה את זה כמו שהוא אמור לחוות את זה, זאת אומרת, התהליך הזה עדיין לא קרה, הוא יקרה, יכול להיות שזה יצטרך לעלות בעוד מספרים, ואני חושב שזה גם מה שישראל אולי קצת דיבר על זה, זה גם מה שקורה בחברה החרדית. בסוף החברה החרדית מגיעה לאירוע הזה, גם מול, עם חוסר אמון במערכת, לאור ההפגנות וכל הדבר הזה, וגם ראינו, אדמור מבלד, עשה חתונה לפני חודש, חודשיים, נדמה לי בשבועות, עשה חתונה, כולם אמרו לו, אתה לא יודע מה הולך להיות, הוא גם לקח שם אימור פסיכי, כי, במובן של האימור, כי, זאת אומרת, זה הייתה חתונה מתוקשרת, אי אפשר היה להתעלם מזה, ולא קרה כלום, אז אנשים מגיעים עם ביטחון טוב, אנחנו נמשיך מיד אחרי מצעק החדשות, שעה שנייה שלנו פה, תהיה לנו שעה יותר פוליטית, נדבר על ועדת חוקה, על מה שקורה במליאה שתתחדש, וגם חבר הכנסת שלמה קרעי איתנו בשעה הזו, אז מבזק חדשות ואנחנו מיד חוזרים. חזרנו זמן כנסת, אנחנו כאן עד השעה 6, נמשיך לעסוק כמובן בקורונה, אבל גם בעניינים הפוליטיים, כי יש המון כאלה היום. ארי גלר, שוב שלום. שוב שלום, עם הורדת מסכה יפה כזאת. נכון. כללים, פרזנטור. ונגיד גם שלום לחבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי, ליכוד. שלום יערה, שלום ארי, שלום לצופים. קודם כל, איך עבר כיפור? עבר טוב. למרות החום ולמרות התפילה בחוץ. התפללתם בחוץ. התפללנו, אני אפילו הייתי החזן במניין הרחובי שלנו, התחלנו ב5:30 בבוקר, סיימנו... למה לא הייתי בתפילה שקרי הוא חזן? חכי, עוד לא שמענו איזה שעה סיים. סיימנו לקראת 10, 10, 10 ו10. בדיוק כשהתחיל החום, יצאנו הביתה, חזרנו ב4 למנחה, אז ככה בסך הכל התמודדנו יפה. היו תפילות מאוד מעומק הלב, המצב הזה במדינת ישראל, מצב החירום, החולים, אבינו מלכנו, מנע מגפה מנחלתך, הרגשנו את את העומק של האמירות האלה. איזה נוסח עשית? סליחה על... נוסח ג'רבה. נו באמת, ארי, נו באמת. אני שואל לטובת הצופים, אני פחות... הבנתי אותך. תשמע, אני רוצה להגיד לך שלדעתי זה כיפור הראשון שלא עשיתי אצל ההורים שלי, עשיתי אותו לבד בבית. וזה אחרת. כלומר, בכלל, כל החגים הם אחרת השנה, אבל יש משהו אחר. ההורים שלי גרים לידי, הם פחות מ-1,000 מטר, אנחנו באותו מושב. אבא שלי הוא רב המושב. ולמרות זאת, ראש השנה, אמרתי לאמא שלי, יש הנחיות, אנחנו לא יכולים להיות... הפרנו את הסדר שנהוג, אני כבר נשוי 14 שנה, ראש השנה וליל הסדר זה קבוע אצל הג'רביים שהבנים אצל ההורים. כן. אז השנה זה לא היה בראש השנה. אנחנו תצום, תמיד, אבא שלי חוזר מבית כנסת לקראת 8, אז תמיד תצום, אנחנו כל המשפחה מושכים כמעט עוד שעה. השנה ב7 וכמה דקות עשיתי את הצום, אבל זה נותנת גם עוד שעתיים צום כדי לעשות את היום כיפור המשפחה, אבל זה עניין אחר. תשמע, סוער היום בוועדת חוקה, בואו נראה קודם כל קטע שלך מהוועדה העמימות עם חבר הכנסת אלי אבידר, בואו נראה את הדברים. רק שיהיה ברור שהחוק עדיין לא עבר וכבר נעצרו מפגינים בחוץ, בכנסת, בניגוד לחוק.
באלימות ובניגוד לחוק. אני הייתי עוצר גם אותך, חבר הכנסת אבידר. אתה חבר במשפחת פשע פושטה קטן, שהמשפחה שלו השקיעה בו כסף, ויצא אפס כמוך. אתה ממריד כנגד החלטות הממשלה. פושטה קטן, זה מה שאתה... אתה קורא לאנשים להפר את זה. בנית דיניים מלגו, שמת אותו ליד המיטה, ואתה חושב שזה טרקטור אמיתי. השוטרים צריכים להיכנס לכאן ולעצור. אתה פושטה קטן, זה מה שאתה. פושטה קטן שהמשפחה שלך מתביישת בך. רגע, רגע. יש לך, מסית ומדין. D9 זה לא משחק בלגו, תתבייש לך. ממריד כנגד החלטת ממשלה. שם את זה ליד המיטה בגיל 30, תתבגר. מסכן חיי אדם. הכל על הכתפיים של הצוואר שלך. פושטה קטן, אתה אפילו לא עבריין צעצוע. חבר'ה, יום הכיפורים עוד לא יבשה הדיו, אנחנו עוד לא בחצות יום. זה חובש כיפה, תסביר לו. פושטה קטן, חבר במשפחת פשע. את יערה, אותי בבית לא חינכו איך להגיב בסיטואציות כאלה של ירידה לביב שופכין. זה דברים ש... תשמע, אבל אני... כבר לא... אפשר להתווכח ואפשר להתלהט, אבל לגופו של העניין. אתה מתחיל לדבר על המשפחה ועל האמא שלך ועל אחותך ועל... זה אומר שאתה... אין לך כלום, אין לך מה לומר. אתה יודע שאתה לא... אומר שאין טיעונים, הולכים לגופו של אדם. אבל... גם לא לגופו של אדם, מלא היה למשפחה, משפחת הפושטק, משפחת פשע, המשפחה מתביישת, וזה דברים ש... אבל תראה, אנחנו באמצע מלחמה, וכל מה שיוצא מהכנסת זה הריבים ביניכם, זה עצוב. ויכוחים יהיו, כי אנחנו כאן, אני בכל אופן, היינו 30 שעות ברצף בדיונים, בחמישי ושישי, על דבר שהוא מאוד מאוד מהותי. מי יודע אם לא לעת כזאת נבחרתי לכנסת, כדי... להתמודד עם המגפה הקשה הזאת שיש לנו במדינת ישראל. עשרות חולים מדי, עשרות מתים מדי יום כבר, ואלפי, קרוב ל-10,000 חולים ביום, והשמיים הם הגבול, אם אנחנו לא נעצור את זה. בעיניי המאבק הזה כדי לעצור את ההתקהלויות, ואני מנסה להסביר, ואני זועק, הגעתי ליום כיפור עם גרון ניחר, מנסים להסביר ולא מקשיבים, בעיניהם ההפגנה היא זכות קדושה, מעבר לפיקוח נפש, מעבר לזכות של אזרחי ישראל לחיות ולשמור על בריאותם, וזה דבר מזעזע בעיניי, ועל זה אני אמשיך לצעוק ולהתווכח, אבל להשתדל לעשות את זה בכבוד, בטח לא לרדת לביב השופכין הזה. אז טוב, ועדת חוקה, מה בסופו של דבר אנחנו יוצאים מוועדת חוקה? כן, טוב, כי התקבלה החלטה, ואני מכבד את ראש הממשלה, יש לו אחריות כוללת ומקיפה יותר מאיתנו כראש הממשלה, והוא החליט שאני צריך עכשיו את השבוע וחצי האלו, תנו לי עכשיו, כי אחרת אנחנו לא נדע איך להתמודד עם המגפה הזאת. מה שיהיה אחר כך, אנחנו כבר נתמודד בכלים אחרים, אנחנו נראה איך להתמודד הלאה. עכשיו החוק הזה מטפל בשבוע, שבועיים הקרובים. אחרי השבועיים האלה, בוודאי שאנחנו נצטרך להשתמש בכלים אחרים, אולי באותם כלים חקיקתיים, אולי בתקנות לשעת חירום, או שאני לא יודע מה, אבל ברור שאי אפשר להחזיר את המפגינים האלה, את אותם אלה שבעיניי זה לא פחות מאנרכיסטים, שהם באים ורוצים, ולא מעניין אותם מה קורה, אין הערבות הדדית, אין טיפה סולידריות עם מה שקורה במדינת ישראל, ובאים, והכי חמור, גורמים לפגיעה חמורה באמון הציבור. הציבור אומר, אם להם מותר, גם לנו מותר. אבל אנחנו רואים, אלי אבידר קורא להם לצאת להפגין, יאיר גולן, זאת אומרת, פוליטיקאים מתוך המשכן, נבחרי ציבור, קוראים להם לצאת להפגין. אתה יודע, אתה אומר אנרכיסטים, אבל הם יושבים במשכן האנשים. קודם כל, כל עוד החוק אפשר להם להפגין, למרות שהשכל הישר אומר שהדבר הזה הוא חמור והוא פוגע בבריאות הציבור, לא היה כמעט, לא היה אפשר מה לומר, חוץ מלצעוק ולהגיד זה לא בסדר. אבל ברגע שאלי אבידר בא ואומר, גם אם יהיה חוק שיאסור ההפגנות, אנחנו נצא ונפר את ההפגנות, ואנחנו נעשה הד סטארט לשלם לאנשים את הכנסות האלו, זו המרדה, זה דבר שלא מתקבל על הדעת, צריך, היועץ המשפטי לממשלה צריך להתערב כאן, ממש להתערב. נכון, לצערי אי אפשר לצפות לי יותר מדי בעניין הזה, אבל זה חמור מאוד. אבל גם מבחינתכם, נבחרי הציבור, ושל הליכוד בעיקר, כאילו דיברתם על ההפגנות, אבל נזכרתם, וצריך להגיד, הדבר הזה עבר למליאה, נכון? עבר בוועדת חוקה, אבל זה הולך למליאה של ההצבעה. הולך להצבעה במליאה, כן. נזכרתם כשכבר הרכבת מתנגשת בקיר. אנחנו ברמת תחלואה... אני מסכים איתך, אני מסכים, יש אחריות על הממשלה שהייתה צריכה לבלום את הסיפור הזה עוד בראשיתו.
זה היה ברור, העניין הוא שיש לנו ממשלה, בתוך ממשלה יש לנו ממשלה פריטטית, שעד עכשיו ישב אבי ניסנקור מחוץ לחדר ועדת החוקה שבוע שעבר, כל הלילה בליל שישי וביום שישי עד הצהריים, וניסו עדיין להכניס סקלות ולהכניס שכן יוכלו לצאת עם רכבים ולהפר את הסגל. מה, הם לא מבינים מה שאתם מבינים? או שהכל פוליטי ופוזיציה? זה מה שחמור בעיניי, זה מה שאני לא מצליח להבין, ואני זעקתי את זה שם שעות ארוכות, אמרתי לאתן ואמרתי להם, חברים, מה קורה איתכם? תעזבו את הפוליטיקה הקטנה הזאת, זה לא פוליטיקה. עוד חודש, כשאנחנו נצא מהסיפור הזה, יהיה זמן להפגין. פוליטית ההפגנות האלה עושות לנו טוב, כשהבוחרים המתלבטים שלנו, אלה שבמרכז הרך, רואים מה עושים אנשי יש עתיד ואנשי מרץ, ואיזה ממלכתיות יש מהצד שלנו, שאנחנו קוראים קודם כל לטפל במגפה, ברור לי שהם עוברים לצד שלנו. טוענים שראש הממשלה נתניהו עוסק רק בהפגנות. הוא עוסק בהקטנת התחלואה. מה לעשות שההפגנות זה הדבר היחיד שבחוק מוחרג? גם בתי כנסת, גם תקסים דתיים, שהם באותה שורה, אגב, בתוך החוק, מוחרגים בסעיף 7-2 לחוק הקורונה, וכתוב, הפגנת תפילה או טקס דתי, אי אפשר למנוע את הפעילות לגמרי, אבל אפשר להגביל. כל הפעילויות האלה, גם תפילות וגם טקסים דתיים, מוגבלים ל10 במרחב הסגור, 20 במרחב הפתוח, לא יותר, לא קפסולות ולא שום דבר. הפגנה זה הדבר היחיד שהוא לא מוגבל. תגיד, היועץ המשפטי הוא אדם דתי, והוא רואה מה קורה בבתי הכנסת. הוא לא מבין את הסיפור הזה? קיבלתם כבר חוות דעת שלו על המחאות? זה כבר נכתב הדבר הזה? היועץ המשפטי, הוא הביא אותנו לחוק המופרך הזה לטעמי. המציאו כאן בחוק הזה מצב חירום מיוחד, שהוא נותן המון כוח ליועץ המשפטי בעצם להחליט האם המגבלות שהממשלה הטילה ברחבי הארץ, האם הסגר מספיק הדוק כדי שאפשר יהיה להיכנס למצב חירום מיוחד ולעצור הפגנות. אז הוא שולט בכם, הוא שולט בנבחרי הציבור. הוא מקבל את הגיבוי של שרי כחול לבן, שהם לצערי החצי בממשלה שלנו. וכמו שאמרתי, טובה ציפור אחת ביד, לפחות להצליח להתגבר בשבוע, שבועיים הקרובים באמצעות החוק הזה, ואחר כך אנחנו נפעל בכלים אחרים או באותם כלים, אבל אנחנו נמשיך להיאבק בזה. אני באופן אישי לא חושב ולא אתן להפגנות האלה להימשך, להתקהלויות בכלל. אני חושב, כל עוד אנחנו לא יכולים לבוא לציבור ולהגיד, ההנחיה היחידה היא, אל תצאו מהבית, אלא אם כן למטרה הכרחית, למטרה חיונית. אם אנחנו לא יכולים לומר ולסיים את המשפט כאן, וצריכים להמשיך חוץ מהפגנות, בתי כנסת, אומן, כל מיני דברים נוספים, אנחנו נכשלים בהסברה ונכשלים בפנייה שלנו לציבור. חבר הכנסת שלמה קרעי, אתה גם דוקטור, גם תלמיד חכם, וכמו שראינו תלמיד גם... תלמיד חכם אפשר להתבקר. בסדר, אז בישיבת כיסא רחמים ועוד כמה יעידו שכן. תראה, יש משהו שאולי אנחנו... אני קצת מסתכל פה על, על הרעיון של יערה, ויש משהו שכאילו קצת אתם בסוף לא מדברים את השפה, את השפה הפשוטה שאתם אמורים לדבר, ולמה אני מתכוון. אנחנו ראינו עכשיו דיון, דיון מהכנסת, שיושב באופוזיציה, ומתנהגת כאילו אין מצב חירום ואין שום דבר, בתוצאה שבעיניים הפוליטיות הפשוטות שלי רוצה להוביל לאנרכיה, אין הסבר אחר למה שהיא עושה. ומצד שני, אנחנו לא מרגישים שהליכוד אומר את הדברים כמות שהם, אנחנו כן רואים אותך בראש הדבר הזה, אבל עדיין לא מספיק ובטח לא ברמה הציבורית. מה, השרים שותקים? תגיד, השרים שותקים? שרים, ראש ממשלה, כולם, אף אחד לא בא ואומר, חבר'ה, מי שמוביל, מי שפועל כמו שפועל לצד השני, רוצה להוביל לאנרכיה, רוצה להוביל למספר חולים גדול, רוצה להוביל לזה. ארי. אין משהו קוהרנטי שיוצא מהליכוד בהקשר הזה. קודם כל, אני מסכים אולי שזה לא, אין אמירה מספיק, אין מספיק את הדבר הזה, אבל כן בישיבות הממשלה, ראית את השר אמיר אוחנה, את השרה מירי רגב, עוד שרים אחרים שדיברו ואמרו שלא ייתכן שההפגנות האלה מגבירות את החלואה, פוגעות באמון הציבור, ומייצרות אנרכיה, אומרים את זה, וגם בוועדת חוקה, אני לא הייתי היחיד. אחד על אחד על אליי, אחד. כל חברי ועדת החוקה מטעם הליכוד, אוסנת מרק ועמית הלוי, הצטרפו ונאבקו בזה עד ההחלטה הבוקר להסיר את ההסתייגויות, כי ראינו מה היה אתמול, ראינו מה היה במוצאי שבת. זה עוד בעצם, זה כאילו כלום, אנחנו נשארים בלי כלום ביד, כי היועץ המשפטי מצד אחד מסנדל את ראש הממשלה ואומר לו, אתה לא יכול להתקין תקנות לשעת חירום שלא בהסכמת כחול לבן, ויש לך עדיפות הרבה יותר גבוהה לעבור דרך הכנסת. כמובן שיש גם חוות דעת אחרות, ואנחנו, אם לא תהיה ברירה, אנחנו כן אולי נעשה שימוש בכלים האלה של תקנות לשעת חירום, למרות התנגדות כחול לבן, אבל עדיין לא הגענו לנקודה הזו. בינתיים נותנים לנו את השבועיים האלה, ואנחנו בהמשך... אבל הגענו לנקודה שאפשר להגיד, מנדלבליט בסוף מוביל לאנרכיה, גם אם הוא לא, גם הוא לא רוצה את זה. מנדלבליט מוביל לאנרכיה, בוודאי. כל מי שמאשר ומאפשר את ההפרש וסיכון בריאות הציבור, מוביל לאנרכיה.
הרבה יותר מהנחל, זה סיכון חיי אדם. עשרות מתים ביממה, כמעט 10,000 חולים ביממה, זה דבר חמור מעין כמותו, וצריך לעצור את זה. אוקיי, לאמירה הזאת, זו אמירה קשה מאוד, מה שאתה אומר. לסיום ממש, ראית את הדוח של ניצב דוד רוזן על ליעד בן ארי, כל מה שהתרחש? לא, קראתי אותו לעומקו, אבל אני מבין שהוא רוזן אומר, אני לא יכול... שהוא בעצם די... הוא לא יכול לעסוק בדבר. הוא רואה מה עשו להילה גרסטל בזמנו, והוא אומר... נו, אז מה? אז ליעד בן ארי, על עבירות הבנייה לכאורה, למרות שהיא אומרת, יש עבירה, היא פחותה וכו', אתה יודע, שמעתי את כנרת ברש עם השווה, זה כמו שניסה על 180 על כביש אחד, ואני אגיד, זו עבירה פחותה. אז אני יכול לומר לך שבעניין הזה, אנחנו, זה חלק מתוך המאבק הכולל שלנו, של הסדרת הרשויות, של תיקון הניצול המעמד והכוח של מערכת אכיפת החוק שמגינה על עצמה, וזה חלק מזה, לתת יותר כוח לנציבות, לתת יותר כוח, זה הרצון שלנו להקים ועדת חקירה פרלמנטרית שתבחן את ניגודי העניינים ואת התנהלות מערכת אכיפת החוק. אנחנו נמשיך בכיוון. יקום? יקום? בסופו של דבר כן. חבר הכנסת, דוקטור שלמה קרעי, הליכוד, תודה רבה שהגעת לאולפן שלנו, וסוכות עוד מעט, אז גם חג שמח. חג שמח, מועדים לשמחה. טוב, מצטרף אלינו אלישע בן קימון, עיתונאי וויינט, שלום. לא שומע. אלישע, אתה שומע אותי עכשיו? עכשיו אני כן, שומע. יופי, טוב. בוא נדבר על מאמר ש... כתבה שלך היום בוויינט לגבי פיגועי אבנים ביהודה ושומרון. אני נורא מתנצל, אני לא מצליח לשמוע סאונד. טוב, אז אנחנו ננסה מיד לטפל בסאונד, חשוב לנו לשמוע. הדברים שמאחורי הפיגועים ביהודה ושומרון, פיגועי אבנים, הדברים שלא מדווחים, נעלה את אלישע מחדש. ארי. שלום. קרעי אומר פה אמירה מאוד קשה. נכון, נתן לך כותרת, אני חושב. מנדלבליט מוביל לאנרכיה. מנדלבליט מוביל לאנרכיה. תראי, אני חושב שהגיע הזמן לומר את זה. זאת אומרת, הימין בסוף משחק יותר מדי בתוך הנדמה לי באיזשהו משחק שהוא תגובה לכללי המשחק שקבעת. כן, זה מעציב כמה זה נכון וכמה זה... ואני חושב שהמינימום שמצופה מנבחרת הימין היא להגיד, כן, הוא מוביל לאנרכיה, אין לנו אמון, זו המצב, לפחות שנכיר את האמת, גם אם אנחנו לא יודעים הרגע להוביל לתיקונה. ברוך ידיד מצטרף אלינו, שלנו. וברכה. מה נשמע? בסדר, תודה. טוב, בוא נדבר, דברים מזעזעים שכותבת חברת כנסת עאידה תומא סלימאן היום, בקשר לאינתיפאדה, בשנת 2000. כן, נכון. עד שנראה את זה, כן. אז מה שכותבת חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, הוא שב-2000 פרץ אריאל שרון בחסות אלפי שוטרים לאל-אקצא, וכתוצאה מהאינתיפאדה נגזלו חייהם של אלפי פלסטינים, ובהם 13 אזרחים ערבים, שתי שאלות. רצחת וגם התלוננת, מה שנקרא. כן, אני אומר, לפחות שתי שאלות. לשאול את עאידה סלימאן, איפה 1,100 ישראלים יהודים נוספים? למה 13 בלבד? הרי האינתיפאדה השנייה גבתה את חייהם של למעלה מ-1,100 ישראלים, תושבי ישראל הריבונית, או מה שמכונה מתנחלים, אבל ישראלים לכל דבר. ואגב, אריאל שרון הגיע לרחבת הר הבית, הוא לא נכנס למסגד אל-אקצא. וזה באמת מעורר את השאלה, מה הביא לאינתיפאדת אל-אקצא? אנחנו מציינים היום 20 שנה לאינתיפאדה שמכונה גם, לדעתי, בטעות האינתיפאדה השנייה. אז בואו נציין רק כמה מהעובדות מבלי להיכנס לשום סוגיה פוליטית. ראשית כל, במערכות המודיעין בישראל, מערכות הביטחון, הייתה ועדיין ישנה מחלוקת באם האינתיפאדה הייתה פרי כפיו יצירתו של ערפאת, או שמה היא פרצה מלמטה. אבל אין מחלוקת על כך שערפאת ניצל אותה. המונח שאז היה שולט בצהל, ערפאת רוכב על גב הנמר. לפעמים הוא הצליח לאלף אותו, פעמים רבות האריה הזה, הנמר הזה, התפרע הרבה יותר. אבל אין שום מחלוקת היום במערכות המודיעין, וגם כבר מ-2002-2003, על כך שערפאת ניהל, ניצל את האינתיפאדה והשתמש בה לצרכיו המדיניים. מה שמעניין לציין, ופה אני רוצה קצת לספר לצופים שבנו, על מספר סימנים מעידים שהיו כבר חודשים רבים טרם אינתיפאדת אל-אקצא, כלומר טרם אוקטובר 2000. ראשית כל המונח חללי אל-אקצא, שוהדה אל-אקצא, הכרוזים שלהם, הופיעו מספר חודשים קודם לכן. עוד הרבה לפני ששרון עלה לרחבת הר הבית, הופיע המונח הזה חללי אל-אקצא, שבהמשך התברר שזה יצור בין גורמי פתח, חוליות פתח, טרור,
פעמים רבות מאוד, אולי יותר מדי, היו מעורבים בהם גם אנשי מנגנוני הביטחון הפלסטינים. עוד מספר חודשים קודם לכן, הועברו מסרים בערוצי התאום והקישור, אפילו מראשי פתח, שדיברו על כך שהולך להיות, ואני מצטט, קיץ חם, שאם לא כן, פיקוד מרכז, הצבא כולו, הרמטכ"ל מופז, אלוף פיקוד המרכז משה יעלון, כבר התכוננו מספר חודשים טרם לכן, ולא מתוך גחמה, אלא מתוך סימנים מעידים. בואו נציין עוד כמה דברים. הסיפור עם סוע ערפאת. סוע ערפאת היא אחת ממספר גורמים פלסטינים שדיברו על כך, ואני אכנס לזה מיד. אבל כבר במאי 2000 היו הפרות סדר בעצימות קצת יותר מהמוכר באותם ימים, במערכת הביטחון בישראל ראו באות לבאות, מאי 2000. צהל נערך, אמרתי מספר חודשים קודם לכן, היו מספר תוכניות מבצעיות, מספר שמות, חלקם התפרסמו בערבים, אני לא רוצה לציין כאן. כדאי לציין, חודשיים קודם, איפשהו סוף מאי 2000, השיחות בקמפ דיוויד בין ראש הממשלה ברק ליאסר ערפאת נכשלו. כאשר גם גורמים בארצות הברית, גם בישראל, הכישלון נובע מאי רצונו של ערפאת להתחייב למה שמכונה קץ הסכסוך. ולכן יש קשר, לפחות נסיבתי, בין כישלון השיחות בסוף יולי 2000 לבין תחילת האירועים באוקטובר. בוא נלך מעבר לזה. במאי 2000 צהל נסוג מלבנון. כן. לא מעט גורמים בצבא, בהם בכירים מאוד, ראו התאמה, ראו קשר כלשהו, נסיבתי, זיקתי, בין הנסיגה מלבנון, שהתבצעה כפי שהתבצעה, לבין המרץ, שזה נסח במספר גורמי טרור, גם בעזה, גם ביהודה ושומרון. ברוך, אני רוצה להגיד עוד, אבל, עוד עניין. לא רק, נגיד, גורמים בפוליטיקה, נציגי החברה הערבית בישראל מדברים ככה, יש גם נציגים בשמאל שאומרים, האינטיפאדה החלה בגלל עלייתו של שרון להר הבית. כלומר, זה נרטיב שהשתרש כאן. נכון, זה נרטיב שהוא קיים. הוא נכון ברמה הכרונולוגית בלבד. יום מסוים ולמחרת קורה מה שקורה, אבל אחד מחיילי צהל, לוחם גבעתי, נהרג יממה לפני שאריאל שרון עולה להר הבית. כן. צריך לציין. אבל ניתן לומר באותו משקל שאם הוא לא היה עולה אריאל שרון להר הבית, האם היה משהו אחר שמעיץ? אני רוצה לציין, אומרים שזו המחאה העממית שפרצה מלמטה. בואו נציין עובדה, גם האום ציין את זה. 1999 הייתה שנת בום כלכלי פרוספריטי בשטחי הרשות הפלסטינית, ככה שלדבר על מחאה העממית שפרצה מלמטה, עוד לא דיברתי על ביקור האפיפיור שהיה במרץ, ערפאת המתין שהאפיפיור יגיע, ילך בטרם, על שחרור המחבלים, על שחרור אנשי החמאס, על דברים שעשו... תישאר איתנו, אני רוצה עוד כמה מילים, גם על סוע ערפאת עוד כמה מילים, אבל פשוט אלישע בן קימון מחכה לנו. בבקשה. אלישע, שלום. אהלן, יערה. טוב, בוא נדבר על המאמר שלך, על הכתבה שלך ביום שאתה מפרסם, בוויינט, על פיגועי היוונים ביהודה ושומרון. אני לא מצליח לשמוע. לא שומע אותי עכשיו? עכשיו אני שומע אותך מצוין, כן. הדברים שכתבת היום על פיגועי היוונים ביהודה ושומרון. כן, אז בואו נתחיל קצת עם הנתונים. אנחנו מדברים על, לפי הנתונים של צהל, על מעל 1,400 אירועים של יידויי היוונים ביהודה ושומרון, מתוכם כ-169 תיקים שנפתחו במשטרת מחוז שי, ועוד מתוכם רק הגיעו ל-17 עצורים, כל זה ב-2019. זה בעצם חושף את המחדל המאוד גדול שיש בטיפול של כל הרשויות, בעיקר של כל המדינה, בסיפור הזה של יידויי האבנים. עכשיו, מה שקורה זה שמשפחה, כמו שקורה כמעט כל יום, נוסעת בעיקר על ציר 60, נפגעת בעצם מאבנים, כוחות צבא מוקפצים לאזור, גם אנשים של משטרת מחוז שי, פותחים בחקירה, אבל אז, כדי להגיע לאותו מיידי אבנים, הכל בעצם נעלם. כלומר, גם החקירה נסגרת אחרי זמן מאוד מאוד קצר, בתואנה של עבריין לא נודע, ובצהל יכול מאוד להיות שכן יעצרו את אותו בן אדם, אבל בכלל לא ידעו לשייך את הפגיעה שהוא עשה. ולמה זה חשוב? כי ברגע שאנחנו יודעים שאותו בן אדם, שעידת האבנים פגע בכמה שיותר אנשים, הוא בעצם יכול ועלול
להישפט לפרק זמן רב מאוד בתוך בתי המעצר או בכלא. והעובדה שהם לא מגיעים בעצם למיצוי הדין, גורמת לזה שיש המון המון חורים בכל התהליך הזה, של מהרגע שאותו מיידי אבנים זורק את האבן, נפתחת חקירה, החומר מועבר לצבא או למשטרה, ואז בעצם אותו בן אדם, גם אם הוא נעצר על ידי הצבא, בגלל היעדר הסנכרון הזה בין הצבא למשטרה, הוא משתחרר אחרי זמן מאוד מאוד קצר. אלישע, הנתון שאתה מביא, זה נתון של תלונות שמגיעות למשטרה, נכון? זה לא הנתון של כל מה שקורה בשטח. נכון, אנחנו יכולים להגיד שבאופן האמיתי, יש פער בין מה שקורה בשטח לבין כל המספרים שמדווחים, כי לא תמיד כל אחד שזורקים עליו אבן בעצם הולך יום אחרי זה ומדווח את זה למשטרה, או שמודיע לרבשץ או לצבא. אנחנו יודעים שזורקים הרבה הרבה יותר אבנים ממה שאנחנו מכירים, אבל גם בהסתמך על אותם הנתונים, לפי צה"ל, אנחנו מדברים על 2019, מעל 1,400 אירועים, מתוכם במשטרת מחוז שי נפתחו רק 169 תיקים, זה כמעט 10%, ועוד מתוך אלה נעצרו רק 17 איש. אתה עובד ביהודה ושומרון, אתה יודע להסביר את זה? אז זה מה שניסינו להסביר בעצם גם בכתבה שעשיתי בינואר, שיש את הפער הזה בין מה שקורה במשטרה לבין בעצם מה שקורה בצבא. יש איזשהו חוסר בסנכרון, ברגע שאתה פותח את החקירה במשטרה, הסיכוי שהצבא ידע על זה או יכיר את זה וידע לחבר את אותו מחבל לאותו אירוע הוא כמעט אפסי. אני יכול גם להגיד שבאירועים לצערנו מאוד מאוד קשים, כמו יידוי אבנים מרכב חולף, פציעות מאוד חמורות וכמובן שיש נרצחים, אז גם השב"כ נכנס לתמונה ויש תיעדוף הרבה הרבה יותר גבוה, ואז באמת מגיעים לאותם אנשים. אבל אני מדבר על כל מה שקורה מסביב, על כל האדוות האלה של פה אבן, שם אבן, שכל אחד מהם זה בעצם סוג של ניסיון פיגוע, רצח. פיגוע, ניסיון רצח לכל דבר. וברגע שלא מתעד לגמרי, וברגע שלא יודעים לתעדף את זה נכון, גם ברמת המשטרה, גם ברמה של החקירה הפשוטה, מגיע חוקר, שואל את האנשים מה קורה, אז כל העבריינים האלה וכל המחבלים האלה בעצם ימשיכו לידות אבנים, והאירועים האלה לצערנו יחזרו. אלישע בן קימון, כתב ידיעות וויינט, תודה רבה. תודה. תודה. טוב, צריך להגיד עוד דבר בעניין הזה. בועז גולן שמשדר כאן, גם בערוץ 20, גם ב-04-04, כל יום מדווח על פיגועי אבנים. מדובר בעשרות, לפעמים במאות, והוא מעביד את הנתונים גם ממה שקורה בארגוני ההצלה והביטחון של יהודה ושומרון, ולכן מדובר בהרבה יותר מקרים. יש פה אוזלת יד נוראית, גם של המשטרה וגם של הצבא, לא מטפלים, וכמו שאמר בן קימון, מדובר פה בניסיון רצח. כל יום שמעתי דיווח על אזרח בשבוע שעבר שנקלע למערב אבנים על הכביש, תוך דקות אבנים על רכבו, הוא היה עם משפחתו, ירה באוויר, ולאחר מכן נלקח לחקירה על כך שהוא ירה באוויר, כמה ימים לאחר מכן, הוא בא להגיש תלונה, נלקח לחקירה על זה שהוא ירה באוויר, אף אחד לא נפגע, הוא ירה ירי להגנה עצמית באוויר, כפי שהנהלים מתירים, ולמרות זאת, חקירה וכו', אין בעיה בבדיקה, אבל למה לחקור את הבן אדם? מה זה ההתנהלות הזאת? אז צריך להגיד, תעקבו גם בערוץ 24-24, תראו כמה פיגועי אבנים יש ביום, זה קטסטרופה, זה מכת מדינה. לגבי האינטיפאדה, ברוך, אני רוצה להגיד לך, תיאוריה ששמעתי לפני כמה זמן, ולא סתם שאלתי על הנרטיב של השמאל, אני מצטער שאני מעבור אותך בפוליטיקה, אבל יש איזושהי תחושה שכל הזמן שהיה פה ראשי ממשלה בימין, אני מדבר איתך, מימי בגין, תמיד אמרו, אם לא עלינו יש מלחמה, תמיד אמרו, הימין השם, הימין מציס, אם יש פה ראש ממשלה ימני, לכן גם השמאל לוקח את הנרטיב הזה. אבל מלחמות לפני 77, יום כיפור וששת הימין, היה איזשהו מלחמה של כולנו, כולם מתאחדים נגד, אתה יודע, בשביל העם ובשביל הניצחון. כשיש פה ראש הממשלה של הימין, איכשהו מאשימים את ראש הממשלה, אנחנו רואים את זה גם עכשיו במשבר הקורונה. כאילו, מאשימים את הימין, מאשימים את ראש הממשלה, מאשימים, אין את האחדות הזאת כמו שאנחנו ראינו לפני 77. זה נרטיב, אגב, שאני רואה גם באינטיפאדה, בגלל זה האמירה הזאת של עאידה תומא סלימאן, זה מה שנקרא מתפרץ לדבר הזה.
אני מסכים איתך, האמירה של תומא סלימאן היא הרבה מעבר לוויכוח בין שמאל לימין בישראל, משום שהיא מתכתבת אחד לאחד עם הנרטיב הפלסטיני, עם הכותרות הפלסטיניות, למשל עם הכותרות של אירועי ניוז. הרי לומר ש-13 ערביי ישראל מצאו את מותם ולהתעלם מ-1,100 אחרים, זה יותר מחטא לאמת, חטא למציאות. אין ספק שאם את רוצה להבין מהו הנרטיב הנכון, כדאי דווקא להבין איך בצד הפלסטיני, איך בצד הערבי, מתורגמים הדברים, להשוות אותם אל מול המציאות. אני חושב שבפער הזה אפשר למצוא עולמות שלמים של תוכן שפשוט הולכים ונעלמים, או שהולכים ומוצאים שינוי. למשל, אחד הסיפורים הראשונים באינתיפאדה השנייה, האם כן או לא נורא הילד מוחמד אלדורה ברצועת עזה, נרטיב שאומץ על ידי ארגוני BDS, ארגוני שמאל, מוסדות ארגוני אדם בינלאומיים, ונשלל מאוחר מדי על ידי צהר. חוזר על עצמו הרבה הסיפור הזה. ברוך ידיד, תודה. תודה רבה. אנחנו להפסקת פרסומות קצרה, נעסוק אחר כך גם ברמדית, מרים לוינגר שהלכה הלילה לעולמה, נדבר על זה בהרחבה. פרסומות מיד חוזרים. כאילו על התרגשות. מה, ארי? תשמעי מלא מלא כתוב ומלא זה, זה כאילו... אתה יודע שלא יצא לנו לדבר כמעט על הבחירות בארצות הברית? אולי שווה מחר לעשות על זה אייטם? נכון. יש שם טירוף גם בגלל מותה של השופטת. ממש טירוף יכול להשפיע על הבחירות, והלילה אימות, הלילה אצלנו, כן? אימות ביידן-טראמפ. טראמפ המליץ לביידן לעשות בדיקת סמים. כן, טוב, זה טראמפ, האמת שמה שיפה אצל טראמפ זה שכאילו הוא אומר, אתם לא תתייחסו אליי באופן כזה שאני מפגר וזה, ואני אתייחס אליכם באיזה כפפות של משי. לא, אם זה המשחק, אז ביידן אתה צריך ללכת לעשות בדיקת סמים וכל הדבר הזה. תראי, אני חושב שעיני העולם נקרא לזה, הייתי מעז אפילו להגיד נשואות בסוף למערכת הבחירות הזאת, כי אנחנו יודעים שכרגע טראמפ הוא עם הטובים, וביידן ככל הנראה לא יהיה בצד של הטובים. אני מתכוון, שם בסיפור את איראן, אני שם בסיפור את לבנון שראיתי שמחכים שם עם הקמת ממשלה, אחרי שככה חיזבאללה דרך לצרפתי, למקרון על הראש, אז הם מחכים שם לראות מה יקרה בארצות הברית, ובעוד מלא מקומות עוקבים. סופר, סופר. וכל זה עם הקורונה, עם הטירוף של הקורונה. אירופה, אגב, המצב לא טוב, יכול להיות שגם מחר נעסוק בזה, מה שקורה באירופה. אמרה לנו דוקטור לימור סמיאן דרה, שהיא בצוות המייעץ לראש הממשלה, שאירופה חודש אחרינו, היא אמרה לי את זה כבר לפני שבועיים, שלושה בראיון, הם יגיעו לסגר שני ולקטסטרופה, מה שנקרא, אחרי חודש אחרינו, והנה, אנחנו רואים שזה הולך לשם. אז זה כבר, כי אפשר להגיד שזה כבר כמעט שם. כן. זאת אומרת, היום שמעתי את אלדד בק, שליח ישראל היום בגרמניה, באיזשהו דיווח כזה קצרצר מקיף על אירופה. אנחנו כבר רואים בכמה מדינות שנכנסים לתוך הדבר הזה, ואנחנו פה פשוט כל כך קצרי רואי, אנחנו לא כל כך רוצים לראות. אנחנו, כמו שאמרת, אנחנו פשוט הגענו ראשונים לדבר הזה, אבל זה לא מונע מהבכי והנאי לעשות השוואות מגבילות באותו זמן למקומות אחרים שיצאו אחרינו, נכנסו לפנינו, ואם אנחנו מסתכלים שוב בהשוואה ביחס לעולם, אז אנחנו כנראה לא רוצה לפתוח פה, אבל אנחנו לפחות לא במקום רע. זה, אתה יודע, זה עוד יש על מה לדבר. הלל ביטון רוזן מצטרף אלינו. הלל, שומע? שלום, שלום, יערה, צהריים טובים. יופי של מסכה יש לך של ערוץ 20. יופי של מסכה לפני הכל, אבל תוריד אותה, אתה בשידור, אתה יכול לדבר, שנשמע אותך יותר ברור. מה שנוח לך. אם לא שומעים אותי ממש טוב, אני אסיר אותה, אנחנו פשוט נמצאים כאן סביב אנשים. אני מעדיף לשמור ולהישמר. קדימה. כן, אז מעולה יערה, אנחנו נמצאים כאן בתחנת המשטרה בתל אביב, במרחב יפתח. כאן בעוד זמן קצר צפוי גם שר הבריאות יולי אלדשטיין ביחד עם השר לביטחון הפנים אמיר אוחנה ביחד גם עם ממלא מקום המפכ"ל לשאת הצהרה לתקשורת כמובן שתתעסק בכניסה לסגר של מדינת ישראל בשבוע האחרון אנחנו צפויים לקבל מהשניים סקירה על המצב עד כה כפי שאנחנו רואים, כפי שאנחנו גם מבינים, כל מי שנמצא ברחובות ישראל, הסגר לא ממש נרחב בצורה אינטנסיבית, ובזה הולכים להתעסק.
בזה שהולכת להתגבר האכיפה, בחשיבות על שמירה על ההנחיות, שכן עדיין אנחנו לא מזהים את בלימת התפשטות נגיף הקורונה. היום בכנסת ישראל ועדת החוקה ניסתה לדון בכך לאסור את אותם הפגנות השמאל שמתקיימות, כמו שהיו היום גם בכנסת ישראל ומתקיימות מדי מוצא שבת בבלפור. יש קשיים עקב סירוב של כחול לבן לתמוך בהגבלה באופן מלא. לפי מה שאנחנו מבינים עד כה, הסגר צפוי להיערך לפחות בחודש הקרוב. המתווה יציאה מאותו סגר צפוי להיות במספר שלבים, כאשר השלב האחרון שיחזיר את מדינת ישראל לשגרה מדבר על פחות מבין 200 ל-100 נדבקים ביום. מה שאומר שעוד חזון למועד, ובשביל שנגיע לשלב הראשון בהקלה על הסגר שמדבר על סביב ה-2000 נדבקים ביום, אנחנו נצטרך להישמר על ההנחיות לפחות בשבועות הקרובים, בכדי להגיע לאותו רף ממנו מדינת ישראל תוכל לצאת ולחזור לאיזושהי שגרה, לפחות של מקומות תעסוקה חיוניים שכרגע היום הם מסרבים לחזור לפעילות מלאה עקב התחלואה הגוברת, יערה. הלל, אולי פספסתי בדיווח שלך, אבל פרופסור גמזו מגיע למסיבת עיתונאים הזו? להצהרה הזו? לכל שידוע לנו כרגע, מי שצפוי לשאת דברים בהצהרה זה שר הבריאות, השר לביטחון הפנים וממלא מקום מפכ"ל המשטרה, אפילו הכיסאות כאן מוכנים עם השילוט. במידה ובכירים נוספים יצטרפו, כמובן שאנחנו נעדכן אתכם. זה קצת מוזר שגם זו לא מגיע להצהרות. אני גם מנסה ככה לשחזר בראש שלי, אם הוא היה בהצהרות קודמות, היה דיבור על איזשהו עימות בינו לבין הדרג הפוליטי? לפחות לי ברמה האישית, וממה שאני מבין מהפעילות העיתונאית שלי, זה לא כל כך מוזר שגם זו לא מופיע, גם זו אוהב לעשות את ההצהרות שלו ללא עיתונאים לרוב, הוא עושה כל מיני תדרוכים בלייב, מעבירים לו שאלות 12 שעות מראש. אותי באופן אישי זה לא מפתיע, גם השר לביטחון הפנים וגם יולי אלדשטיין, אלה אנשים שתמיד נוהגים לעמוד בחזית ולענות לשאלות, גם כשהן קשות, כפי השעה שאנחנו נמצאים בה, שהיא בהחלט לא פשוטה. הלל ביטון רוזן, נמשיך להתעדכן, תודה לך. תודה לכם. טוב, אנחנו מנסים להעלות את האייטם הבא על הרבנית מרים לוינגר. תכף נשמע, אני מקווה שנצליח, ובאמת נשוחח עם בועז העצני, הפמיניזם בהתגלמותו, ואישה מהפכנית. היום אנחנו, לפחות לדור שלי, בסדר? הדור שלנו, זה קצת מובן מאליו, שולחים למערת המכפלה. אפשר ללכת למערת המכפלה. שום דבר לא היה מובן מאליו, אילולי, ואתה יודע, דיברנו על הציונות הדתית קודם, אז יש לי ביקורת על גורמים בציונות הדתית בהקשר פוליטיים היום, בימינו אנו, לא בלי קשר לרבנית חלילה, זכרונה לברכה. אבל האנשים האלה, אנשי הציונות הדתית, אנשי יהודה ושומרון, הם הפכניים, הם שומרים על הארץ הזאת, הם אנשים אמיצים, הם גיבורים. והרבנית לוינגר הפכה את מה שלנו היום נראה מובן מאליו לכזה. כי זה היה בלתי נתפס שיהיה את היישוב היהודי בקריית ארבע ובחברון, ושנעלה לבקר במערת המכפלה. אשריה, זה זכויות, וזה גם חזון, ולהביא איזה שער רוח לתוך משהו ש, את יודעת, לא היה קורה, כמו שאת אומרת, אם לא, אני פחות מכיר את הפרטים, אבל אם לא באמת החולמים האלה חלוצים. של אותם חלוצים וחולמים. חולמים הגדולים. חזון, כן, שלקחו את זה, את יודעת, 10 צעדים קדימה, בניגוד לכל התפיסות וכל הדעות שבטח רווחו באותו זמן. וכבוד גדול עליהם, באמת, אין מילים. כן, אז הלכה לה אלה עולמה, באמת כואב, יש לה סיפור מדהים לגבי מה שקרה במערת המכפלה וקריית ארבע, כנגד כל הסיכויים, כנגד כל הסיכויים, אחרי מלחמת ששת הימים, עשו כאן את המהפכה, ומאז ועד היום אנחנו רואים את היישוב היהודי הולך וגדל ומתפתח, מדברים עכשיו על הקמת מעלית, גישה לבעלי מוגבליות ולנכים במערת המכפלה. בנט אישר את זה, גנץ כרגע, זה עדיין מתמהמה בידיים של גנץ, שר הביטחון הנוכחי. אבל הדברים האלה, אילולא אותם חלוצים,
לא היו קוראים, ובאמת להוקיר את המורשת. נכון, וצריך להגיד שאת ככה, את הקלוז'ר, אני חושב שעושים בסוף מפלגות כמו הליכוד והקבוצות האלה במובן הזה, זאת אומרת שעד לפני אני נער שגדלתי בין היתר במקומות האלה, בקברי צדיקים נקרא לזה ככה ילד ברסלב, אבל... ואז מגיעים הליכודניקים, ונדמה לי זה היה גדעון סער אולי, שהכניס את זה, את הביקור בחברון, בקברי אבות לתוך תוכנית הלימודים, ואז, ומשם זה באמת עבר את תהליך קונצנזואלי שנכנס לכולם, אבל כן, זה לא היה ככה. צריך להגיד, ההתיישבות בחברון ברמה כזו או אחרת הייתה, כלומר, היה איזשהו רצף בהתיישבות בחברון, אבל עדיין, אתה יודע, המהלך שהם עשו וההכרה, אחרי הרצח שהיה שם של שישה יהודים, בעצם לאחר מכן, נעשתה כל הרשות הזאת בזמנו על ידי הממשלה גם לבקר במערת המכפלה וכו', אבל כמו שאמרנו, הם היו החלוצים. ואם אתה מדבר בעניין הפוליטי, רצינו לראות יותר גם משרי הליכוד וגם מראש הממשלה, כי כבר דובר ראש הממשלה לדעתי במערכת בחירות הראשונה או השנייה, בעיקר במערכת המכפלה, ואמר אנחנו ניתן את הגישה וכו' וכו', ועדיין היום בממשלה הפריטטית הזאת זה לא קורה, וצריך להגיד, זה ההיסטוריה שלנו, אלה אבותינו שגבורים שם, ועדיין אתה מדבר אפילו עם פוליטיקאים בשמאל, וזה נראה כאילו איזה משהו קיצוני ומופרך, כאילו זה לא שלנו. הלו, זה שלנו, זה המסורת היהודית, זה שבילי התנך שם, במקומות האלה, ואנחנו צריכים, אתה יודע, בקבר יוסף זה אנחנו כגנבים בלילה, אז לפחות פה אנחנו עדיין יכולים לבקר וללכת וכו', גם באיזשהן הגבלות, ויש לא מעט איום, ואנחנו זוכרים כולנו את פרשת אלאור עזריה, ואנחנו רואים גם את המצב הביטחוני שם שמתערר לעתים קרובות. הנה, בועז העצני כבר מצטרף אלינו. שלום, בועז. ברכה. בוא תספר לנו על הרבנית לוינגר. אני הגדרתי אותה מהפכנית, אתה יכול לקחת את זה לאן שאתה רוצה. זה די מדויק. אבל לא מהפכה לצורך מהפכה, אלא לצורך השגת יעד מסוים. והיעד הזה הוא ארץ ישראל, החזרה לחברון. כן. עכשיו, אם יש היום חברון יהודית, זה בזכותה. חד משמעית. זה אם אנחנו מתחילים מהסוף. כי היא נתנה גיבוי מוחלט, טוטלי, לבעלה שהוא אבי היישוב היהודי בחברון. זה אחד. בלעדיה זה לא היה קורה. אני זוכר איך הגיעו הגענו למלון פארק בפסח, אפשר להגיד, המיתולוגי, ב-1968, שזה היה הפסח הראשון אחרי השחרור של האזור בששת הימים. כן, עם אביך, נכון? עם המשפחה שלנו, כן. אבי והרב לוינגר הם הפרויקטורים של ההתיישבות בחברון. את התכנון ואת ההכנות הם עשו במשרד של אבא שלי, אבל אנחנו אחרי הפסח, הסדר הזה, חזרנו לארבע שנות הכנה למעבר בחזרה בבית, כן? בית נוח למדי ברמת גן, והם פשוט הגיעו עם המטלטלים ובאו כדי להישאר. כלומר, הם פשוט קפצו לתוך הסערה הזאת בלי לדעת למה הם קופצים, ומתוך ידיעה מוחלטת שלא חוזרים, אלא נשארים בחברון. בצורה הכי מעורפלת שיכולה להיות. עכשיו, והוא עמד בראש ההתיישבות בחברון, בלי הגיבוי שלה ובלי הסיוע שלה ובלי מה שנקרא תומכי לחימה, כן? מה שנקרא, לקחה את התנור ואת מכונת הכביסה והתמקמה. כן, כן, כן. ליטרלי, מה שנקרא. אני ראיתי איך מורידים את זה ואיך מכשירים את המטבח של המלון הערבי בחברון, קראו לו מלון פארק. כן. ומגיעים עם כל הדברים, בלי חוכמות. כן. היו משפחות, אבל הם עמדו בראש. אתה יודע, בועז, כשמדברים על פמיניזם, לא מדברים על הרבנית מרים לוינגר, אבל זו, ככה לדעתי, ההגדרה של פמיניזם, של באמת אישה מהפכנית, שאפשר ללמוד ממנה כל כך הרבה, גם היחס ששמעתי שהיא נתנה לנשים, שבאו להיות איתה שם, שהם התחילו יחד איתכם את המהפכה. צריך להבין, זה ברור,
מה שאמרת מובן מאליו, כלומר, היה לה את, את הצד שלה, הנשי, בתוך המהלך הזה. ואף אחד לא, וזה לא היה קורה בלי אחד מהצדדים. אבל להסיק מזה שאישה צריכה לעשות מה שגבר, זה פספוס של העניין. טוב, עכשיו, בועז, אנחנו ממש חייבים לסיים את השידור, אני מתנצלת שכך אנחנו קוטעים באמצע, אבל אנחנו בעזרת השם נרחיב בעניין הזה עוד. טוב, רק עוד מילה אחת. מילה, כן. והיא זו, הרי הקימו בעקבות המהלך הזה ההתחלתי את קריית ארבע. היא זו שעמדה בראש אנשים שנכנסו לבית הדסה בחברון. כן, נכון. ובזכותה יש את היישוב היהודי בתוך העיר חברון. טוב, בועז עצמי, תודה רבה לך ששוחחת איתנו. מרים אבן כרבנית, זיכרונה לברכה, אנחנו מוכרים כאן את זכרה. ארי, תודה רבה. תודה לך. אחרינו כל העם, לאחר מכן בשעה 7, שמעון ריקלין יהיה כאן וירחיב גם מהזווית שלו על המאמר של קלמן בסוף השבוע. אני ממליצה לכם לצפות בדברים, מאוד מעניין, ותודה שצפיתם. ואפשר נתון לסיום אחד יפה ככה על נגמרו פה, על הפרסומות? נגמר. סיימנו. תודה, חברים. נגמר.